באמת, זה מאוד מרשים, מאוד מרגש. שלום לכם, ערב טוב. במה לפתוח? יש כל כך הרבה באמת נושאים. אני בדרך כלל אוהב לפתוח בסוף הסרט. אני אוהב, גם ככה אני כותב, כתבתי את הביוגרפיה של הרב יהודה לאון אשכנזי מניטו, ופתחתי בסוף ימיו. וזה באמת, זה מין סוג של משהו שמעורר את הסקרנות. אז באמת, אנחנו עוסקים ביהדות ספרד ופורטוגל, ביחסים שלה עם בין צפת לירושלים, וכל מה שתמון ביהדות הזאת, יהדות ספרד, שבעצם הופכת להיות יהדות ספרדית בסביבות 711. כאשר המוסלמים כובשים את ספרד, וספרד הופכת להיות מרחב מוסלמי. מרחב מוסלמי, עד כדי כך שבזמן לא רב, היא הפכה להיות ספרד לחליפות קורדובה, לא פחות ולא יותר. היא הייתה בהתחלה אמירות קורדובה, שהייתה כפופה לחליפות, לחליפות לבית אומיה אשר במזרח התיכון, שהעיר הבירה היא דמשק. אבל בשלב מסוים עבד אל-רחמן השלישי מחליט להפוך להיות לחליפות עצמאית במקום עצמו בקורדובה. ובעצם המרחב הזה הופך להיות הבסיס, התשתית לזהות הספרדית. והזהות הספרדית היא זהות שהיא מאוד מורכבת ממעגלים רבים, ושל קודש וחול, מזרח ומערב, מסורת ומודרנה אפשר לומר גם, ועיסוק בכל המכלולים וכל המישורים, ואין סתירה ביניהם. הזהות הספרדית מלמדת אותנו את הגם וגם. ולא או ואו. יותר בבזורה האשכנזית אנחנו יותר שומעים את האו-או, את התפיסה הדיכוטומית. בתפיסה הספרדית אנחנו יותר שומעים את הגם וגם. כן, מניטו היה תמיד שואל את השאלה, מה יותר טוב? היו שואלים אותו שאלה, במיוחד השליחים הארץ ישראלים היו שואלים אותו, תגיד, מה יותר טוב? להיות דתי בחוץ לארץ או חילוני בארץ. אז הוא אמר לו, תגיד, אי אפשר להיות נורמלי? מה זה האו-או הזה? אפשר גם וגם, ואפשר לחיות במישורים שונים, משולבים, ואין בזה כל סתירה. וזה בעצם אחד הדברים המאפיינים את היהדות הספרדית, וזאת למה. למעשה, הכל מתחיל בעצם בוויכוח מאוד משמעותי שחסדאי אבן שפרות, שהוא היה בעצם ראש הממשלה, הייתי אומר, של עבד אל-רחמן השלישי, שהוא חסדאי אבן שפרות, הוא היה ראש ממשלה, שר אוצר, אדם מאוד מאוד מקורב למלכות, שזה בעצם אחד היסודות של הזהות הספרדית, שאתה יכול להיות איש תורה, אבל אתה גם יכול להיות איש מדע, ואתה גם יכול להיות איש פוליטי, אדם עם קרבה מיוחדת לשלטון, ואין בזה סתירה, כן? וחסדאי אבן שפרות התחיל להתלבט בסוגיה הזו בדיוק, והיה לאדם מקורב אליו בשם הרב מנחם בן סרוק, שהוא היה איש דקדוק עברי, הוא היה אדם שבהשראתו של רבי סעדיה גאון, הוא התחיל לעסוק בדקדוק עברי, ומצד השני של חסדאי אבן שפרות, היה אדם בשם דונש בן לברת, והוא היה יותר מופקד על השירה העברית, גם כן בהשראת רבי סעדיה גאון, כי רבי סעדיה גאון, הגאון הבבלי, שהוא היה הרבה שנים בארץ ישראל,
הוא טען שיש לבסס את הפילוסופיה, את השירה ואת הדקדוק, ולא להשאיר את זה באופן פרוץ. צריך פשוט לסדר את הדברים, לטפח את התחומים הללו, ובאמת כמה וכמה אנשים נענו למשימה, כמו דונש בן לברד והרב מנחם בן סרוק, ובן לברד היה יותר בתחום השירה, ולעומתו מנחם בן סרוק יותר בתחום הדקדוק. שניהם בעצם התגלה ויכוח מאוד מאוד דרמטי בין השניים, וחסדאי אבן שפרות מכריע לטובת הגישה הפתוחה ולא הסגורה של מנחם בן סרוק, שבעצם הוא מסלק אותו בשבת, ביום שבת, הוא מסלק אותו מביתו שהיה קשור לחצרן הגדול חסדאי אבן שפרות, ודונש בן לברד הופך להיות בעצם מקורבו, שבעצם פותח את את התרבות העברית לתרבות הכללית, וזה בעצם אחת ההכרעות ההופכות את יהדות ספרד ליהדות פתוחה, וגם עם הרבה מאוד התמקדות בקודשי ישראל. איך אומר פרופסור אוריאל סימון, האיש התנך, חוקר תנך, אומר שיהדות ספרד הייתה לה תורה עם דרך ארץ יהודית. כן, הוא לוקח את הביטוי של רפאל שמשון, הרב רפאל שמשון הירש, שתורה עם דרך ארץ, אבל הוא מוסיף את המילה תורה עם דרך ארץ יהודית. אז בעצם זה בעצם הדבר המיוחד והייחודי של יהדות ספרד. ושימו לב, יש פה משהו מאוד חשוב שאני מבקש לבאר אותו. מדוע יהדות ספרד היא בעצם נכנסת לערוץ הזה, לריבוי הזהויות, ריבוי זהויות שאין בהן סתירה בין הזהויות. אז זאת משום שזה בעצם מה שקורה במרחב של דר אל אסלאם. למעשה, דר אל אסלאם זה בית האסלאם. למעשה, ספרד נכבשה בשנת 711 על ידי טריק, הגנרל טריק. טריק זה, הוא נותן את השם למיצרי ג'יברלטר, ג'בל טריק. זה על שם אותו גנרל שחודר לתוך אדמות ספרד, אבל למעשה הוא הגיע מחצי האי ערב, כל הכיבושים המוסלמים מערב הסעודית, מחצי האי ערב, החיג'אז, הם מתפשטים למזרח והם כובשים את המזרח התיכון באזור, במרחב שנקרא המשרק, המזרח, כן? כל מי ששמו שריקי, שרקי, שורקי, משריקי, זה קשור למשרק. לעומת זאת, הם מגיעים אחר כך, מתפשטים לאורך צפון אפריקה, לאזור שנקרא המגרב, זאת אומרת המערב. איזה מדינות זה המשרק היום? המשרק זה המזרח התיכון, פחות או יותר. והמוגרבים, המגרב זה צפון אפריקה, וזאת למה? משרק לעומת חצי האי ערב, מגרב לעומת חצי האי ערב. לכן זה קצת מצחיק שמדברים על יהודים צפון אפריקאים כמזרחיים, הם דווקא במגרב, אבל במערב. אבל זה באמת אחת ה... אני קצת התייחסתי לזה בסיור הקודם, ובאמת, ספרד הופכת להיות אחד העריכים של הפסיפס הגדול של דר אל אסלאם. וכפי שאמרתי, אולי בפעם שעברה, אולי לא, במרחב זה של דר אל אסלאם ישבו 90% מכלל יהודי העולם. זה מאוד מעניין, כי בימי הביניים רוב יהודי העולם הם יהודים בארצות האסלאם, קשה לדבר עדיין על ספרדים,
זה המושג ספרדי ואשכנזי, זה מתחיל רק מן המאה ה-16. במאה השמינית, תשיעית, זה מדובר בדר אל אסלאם, זה יהודים שבארצות האסלאם, וכפי שאמרתי, טריק חודר לתוך הספרד והופך אותה לחלק מדר אל אסלאם. וקודם לכן, היו הוויזיגוטים שישבו על אדמת ספרד, זה היה מרחב נוצרי. וכאשר המוסלמים משתלטים על ספרד, אז הם הופכים את המרחב הספרדי למרחב שקשור לדר אל אסלאם. ולמה אני מפרט את זאת? ובזה אני אפסיק, אני אסיים את המבוא הקצר הזה. זאת משום שהמוסלמים אפשרו ליהודים אוטונומיה יהודית. בעצם היריבות של הנצרות עם היהדות היא יריבות על זהות. והיריבות שבין האסלאם ליהדות זה יריבות על מעמד. היות והנוצרים שמו עצמם, השימו עצמם ישראל האמיתי, ורוס ישראל, הרי שיהודים שהיו במרחבים הנוצריים היו מאוד מאוד מאוימים על זהותם היהודית. ולכן יש יותר דפוס של הסתגרות בארצות הנצרות. לעומת זאת, בארצות האסלאם יש יותר פתיחות. מדוע? משום שבארצות האסלאם היהודים היו במעמד נחות, מה שנקרא דימים, ודימים זה בן חסות האסלאם, זה בהחלט אזרח סוג ב' עם הרבה מאוד הגבלות על פי חוקי עומר, לא עומר הראשון, עומר אבן אל-חיטאב, אלא עומר השני, שכותב מכתב. חוקי עומר בעצם הם חוקים מאוד מגבילים, מאוד מנמיכים את הקומה של היהדות, אבל הם קיבלו תמורת ג'זיה, תמורת מס גולגולת, ותמורת כספים מגוונים שהיו מדי פעם נדרשים היהודים, הם קיבלו את האפשרות להיות מוגנים על ידי האסלאם, וגם לקבל אוטונומיה. והאוטונומיה הזאת יצרה מציאות של עצמאות ודרור אינטלקטואלי. והדבר הזה הוא בעצם היסוד לזהות הספרדית, שהיא בעצם מאוד חופשית לעצב את עולמה הרוחני. ולכן היא איננה חשה איזשהו קושי עם הזהות. עכשיו, כאשר תתחיל הרקונקוויסטה, הרקונקוויסטה זה בעצם הכיבוש מחדש של הממלכות הנוצריות שהיו בצפון ספרד, כתוצאה מהרקונקוויסטה, הממלכות הנוצריות כובשות את האסלאם, וזה מתחיל באלף, אפילו מתחיל ב-722, יש אומרים, ואז בעיקר מתחיל ב-1085, וזה מתקדם, עד מתי? לא פחות ולא יותר, עד הראשון לראשון, 1492, ממש כמה חודשים לפני גירוש ספרד. וזה לא במקרה שסוף הרקונקוויסטה קשורה בגירוש ספרד. למה? כי הרבה יהודים תמכו כספית, ביניהם דון יצחק אברבנאל, כספית בכספים של המימון של הרקונקוויסטה, ובראשון לראשון 1492, ברגע שהסתיימה בגרנדה, בדרום ספרד, הרקונקוויסטה, אפשר כבר לשקול את גירוש היהודים. כי וזה... כמו שפה... כן, זאת אומרת שזה... כי... אמרתי שהיהודים לא רק שהם דאגו לכספים, הם היו גובי הכספים. נכון, הם היו גובי הכספים מכל החקלאים, כי הם גם ידעו מספרים, זה עם הספר. בהחלט. זה בדיוק מה שהתחלתי לומר, שהיה הרב אברהם סניור, שהוא היה רבה של החצר של מלכי ספרד. ואברהם סניור, באמת זה באמת פרשה מאוד מאוד קשה, אברהם סניור
בדקה ה-90, כשדון יצחק אברבנאל ואברהם סניור, הרב אברהם סניור, מבקשים לשכנע את איזבלה ופרדיננד לא לגרש את היהודים, והם אפילו מציעים כסף לא רב, לא מעט, אז מתפרץ לדיון הזה תומאס דה טורקמדה, האינקוויזיטור, ראש האינקוויזיציה הספרדית, והוא אומר, מה עוד פעם אנחנו מוכרים את האדון שלנו ב-30 דוקטים, ואז המלכה איזבלה, שהיא הייתה מתוודה אצלו, הוא היה מוודא שלה, היא מאוד נבהלת, והיא מיד מפסיקה את הדיון, והיא אומרת, אם אתם רוצים להישאר על אדמת ספרד, תתנצרו. ואכן, אברהם סניור מתנצר, ואדון יצחק אברבנאל יוצא בראש גלות ספרד בדרך אל הגלויות האחרות. כשנדבר על אדון יצחק אברבנאל בהמשך, אולי קצת יותר, באופן יותר משמעותי, אבל מה שבעיקר רציתי לומר, זה כאשר מגיעים הנוצרים ומשתלטים על ספרד, אז לכאורה הזהות היהודית הספרדית הייתה צריכה להשתנות, ולא כן. היהדות הספרדית התבססה עד מאוד באותן שנות שלטון המוסלמי, והיא הולכת עם ביטחון עצמי לכל אורך הדרך. ואנחנו נראה, גם כשיגורשו יהודי ספרד, הם יגיעו לפזורה הספרדית, והם יפעלו באופן שהוא שוב ושוב מתאפיין בריבוי זהויות, בריבוי תפקודים, בריבוי תחומים ששוב הם לא בסתירה אחד עם השני. ואנחנו נראה לדוגמה, אני אדבר על זה עוד מעט כשנגיע לבית כנסת הרמב"ן, שהוא מיוחס לרמב"ן, ואולי יש על זה מה לומר. אנחנו נראה שהרמב"ן, כשהוא מתווכח עם פבלו קריסטיאני, בוויכוח המפורסם בברצלונה, הוא פחות או יותר מתלוצץ, הוא פחות או יותר מתפוצץ מצחוק. כשהוא שומע את תלמידו לשעבר, שהמיר את דתו, פבלו קריסטיאני, וכשהוא אומר את טיעוניו על המשיח וכו', אז הרמב"ן איננו מתרגש, כן? והוא פשוט מציב עמדה מאוד מאוד בוטחת בעצמה. שוב, זה בעצם אחד הדברים המיוחדים ליהדות הספרדית, שאכן היא מעצבת את העולם הרוחני של היהדות. אם תסתכלו, כל תלמידי החכמים של תור הזהב, אנחנו נראה שהם מאוד עסוקים בכתיבה שיטתית של תורת ישראל. אם זה הרמב״ם, אם זה רבי יהודה הלוי, אם זה אחרים, אנחנו בהחלט, אם אנחנו מדברים על אהרון הספרים היהודי, הרי שהתקופה הזאת היא מבססת את אותו אהרון הספרים היהודי. אז זאת הייתה הקדמונת קטנה כדי להתחיל להתעלח קצת באופן רגלי. זהו. אז אנחנו עכשיו נלך קצת ונעצור בהמשך. אנחנו נלך לאורך החומה עד לשער האשפות, ושם אני באמצע אעצור ואספר לכם על אברהם קסטרו. בבקשה. ליד החומה של סולימן המפואר, כידוע סולימן המפואר הוא באמת, הוא היה גדול הסולטנים העות'מאנים שהפך את ארץ ישראל ואת ירושלים בפרט למרחב מאוד מאוד מרשים, ובכלל האימפריה העות'מאנית התרחבה, שכל, אפשר לומר שזאת הייתה באמת מעצמת על, כי היא, כל המשרק וכל המגרב היה בשליטתו. והוא אפילו הגיע עד לשערי וינה. והטורקי בפתח, הטורקי בשער, היו אומרים האוסטרים, בקיסרות שרל קינט,
שרל קארל החמישי, שהוא היה קיסר, קיסרות רומי הקדושה, הוא היה בעצם מאוד מאוד מבוהל מהאימפריה העות'מאנית, שהייתה ממש ממש כפסע כדי מכדי לכבוש את המרחב הנוצרי. כלומר, הייתה יריבות מאוד מאוד קשה, וסולימאן המפואר נתן פייט רציני ביותר. היום המוסלמים בתוך וינה כבר. כן, כן, בדיוק, זה מעניין ש... אתה יודע, אנחנו חווים כזאת תקופה שהכל אקטואלי, כל אירוע היסטורי עתיק יומין הוא יהיה תמיד רלוונטי ואקטואלי. אז באמת, סולימאן המפואר, כשהוא מגיע לירושלים, ירושלים היא מפורזת, היא לגמרי נטולת חומה, ואחד השיקולים של סולימאן, הוא בשנות ה-30 של המאה ה-16, ואחד הדברים שהוא מחליט לעשות זה באמת לבנות את החומה, חומת ירושלים, ובאמת ידוע שהיו לו שני מהנדסים שנחשדו באיזשהו מרידה בו, משום שהם לא הכניסו את הר ציון בתוך החומה. והר ציון הוא יותר גבוה מן העיר העתיקה, והדבר הזה הביא לחשדם שהם מורדים במלכות, ובאמת נרצחו, הוצאו להורג, ובסופו של דבר התברר שלא כן, זאת הייתה טעות בניווט, ולבסוף כדי לכבד אותם, הוא לא יכול היה להחיות אותם, הוא קבר אותם בשער יפו, אם אתם מכירים, בשער יפו. אבל אחד האנשים שהיה כרוך בבניית החומה, היה אותו אברהם קסטרו, יהודי עשיר ועמיד, שישב באימפריה העות'מאנית. עכשיו, למה אני אומר שזה סוף הסרט? כי למעשה, כשנגיע לסוף הסיור, אני אציג תזה די מהפכנית, שאני עכשיו שוקד עליה, ואני כותב ספר, שנקרא שואה ותקומה, לראות את התמונה השלמה, ואני טוען שהמאה ה-16 היא פותחת את תקומת מדינת ישראל, ולא המאה ה-19, אבל שוב אני אחזור לנקודה הזאת. באמת במאה ה-16 אנחנו עדים לשתי דמויות, שתי דמויות שעוסקות בהתיישבות ובהתחזקות ההתיישבות בכלל הכללית וההתיישבות היהודית. זוהי דונה גרציה מצד אחד ודון יוסף נשיא מצד שני בטבריה, ולבסוף אותו אברהם פרנקו, כן, שהיה קשור לבניית החומה הזו, חומה שגורמת לכך ש הבדואים, אברהם קסטרו, כן, בעצם עיקר הסיבה לסגירת החומות הללו זה בעצם מניעת הישימון שיחדור למזרע. אתם יודעים שיש הבדואים מסמלים את הישימון, את המדבר, והמזרע זה מסמל את ההתיישבות. ויש יחסי גומלין בין המזרע לישימון. ככל שאתה שוקד על המזרע, הישימון מתרחק. ככל שאתה לא מטפח את המזרע, את ההתיישבות, הישימון חודר. וזה בדיוק הסיבה, אחת הסיבות לבניית החומה. אבל מה שאני מבקש לומר, זה שבמאה ה-16 יש איזשהו פרץ של עשייה שקשורה בחידוש הממלכתיות היהודית בארץ ישראל. וזה בעצם המושג שאני טבעתי אותו לאחרונה, ואני מתחיל להשתמש בו הרבה, זהו בעצם ביסוסו או יישומו של הרעיון המשיחי הנורמטיבי. כן? כי הרעיון המשיחי הנורמטיבי משמעותו ביסוס או חידוש
ממלכתיות יהודית בארץ ישראל, כשהמשמעות היא בעיקרה פוליטית, אבל כלומר ניסיון לקוממיות ישראל בארץ ישראל, ושאיפה לכונן ישות פוליטית על כל המשתמע מכך. ובעצם אני סובר שהציונות היא הבבואה של הרעיון המשיחי הנורמטיבי. מה קורה בין הפזורה הספרדית לפזורה האשכנזית? אני קצת אסביר מה ההבדל בין שני המרחבים הללו, כי כל אחד מן המרחבים מתייחסים באופן קצת שונה לרעיון המשיחי, ואני אסביר מדוע בהמשך. אז באמת אברהם קסטרו הוא אחת הדמויות, אמנם אני שמעתי כבר כמה מחקרים שמטילים ספק, היה מקובל לחשוב שהוא השתתף בבניית החומה, יש עכשיו מחקרים שקצת מטילים ספק בכך, אבל זה כדרך החוקרים ששוחטים פרות קדושות ומבקשים להיות יותר מלומדים מן המלומדים, אבל בסדר, בוא נגיד ש... לא על התחלת הדמות שלו, פספסתי. איך? עוד פעם על אברהם קסטרו. כן, אברהם קסטרו היה אדם עמיד שחי באימפריה העותמנית, הוא היה מגורשי ספרד שהגיעו ללב הפזורה הספרדית בטורקיה, והוא כדרך היהודים הספרדים, גם הוא מקורב למלכות, הוא היה בין אלה ששקדו על מלאכת בניית החומה. כאמור, בסוף הדברים, אמרתי שיש נם שמטילים ספק קצת בדבר, אבל מה שאני בעיקר מבקש לומר, זה שהדמויות הללו, אנחנו נראה אותם, במאה ה-16, הרבה מאוד דמויות, הן בונות את קוממיות ישראל באופן מודע, ובאופן אקטיבי, באופן היסטורי. שימו לב, אני לא מדבר במושגים של רעיונות, יש כמובן גיבוי רעיוני, כמובן שיש גיבוי אידיאולוגי, כן? אנחנו נראה איך, אבל יש מעשים, אני היסטוריון, אני לא איש מחשבת ישראל, ואני יודע, אני מכיר את התגובה של ההיסטוריונים שמבקשים לחלוק עליי, ויגידו, אתה איש מחשבת ישראל. לא, סליחה, אני עוסק בעובדות היסטוריות, ואנחנו נראה באופן מאוד מדהים כיצד היסטוריונים פסחו למאה ה-16. הם באופן כמעט שיטתי, הם מבקשים לומר שהמאה ה-16 היא מאה יותר רעיונית, היא יותר מיסטית, היא יותר מטאפיזית ולא בדיוק פיזית. איך? אז אני מחזיק אותך קצת במתח עד לסוף השיעור. עד לסוף השיעור. בהקשר הזה, כן. אותן הדמויות התייחסו כמו שאתה מתאר אותן, שאכן ראו בזה... כן, כן, אין ספק. זאת אומרת שזאת המוטיבציה. זאת המוטיבציה. אני רק אתן לך בשביל ככה לסבר את האוזן, דוד הראובני ושלמה מולכו, שמבקשים לכבוש את ארץ ישראל ב-1525. זה לא רעיונות, אלא זה תכלס, זה מנסים לשכנע את האפיפיור, אחר כך את מלך פורטוגל, ואחר כך את קרל החמישי, קיסרות הרומי הקדושה, וכמובן, בסופו של דבר, לדבון ליבנו... אפשר להגיד שהם היו יותר פנטזיונרים מאנשי מעשה. זהו, זה בדיוק מה שאני מנסה לומר, זה שאת כנראה, מושפעת מן ההיסטוריוגרפיה, כן, אני היום, לפני, היום, הכל בשבילי היום, כי זה כל כך חי, לפני כמה חודשים היה כנס גדול על רבי חיים ויטל, ואני השתתפתי בכנס הזה, ואני יודע שהיה גם סיור בעקבות, סיור בצפת, נכון? בצפת השונה, יוסף טפנסקי. כן, כן. ואני ראיתי, אני מקבל את המיילים החשובים שלכם, ובאמת אחד המרצים, אני לא, אולי כן יכול להגיד את שמו, אני לא, בכל זאת, זה לא סודי, כי הוא מישהו שכתב על שלמה מולכו, כן? ושוב בהרצאה, ספר חשוב, אני לא מזלזל בו, חלילה, במכון בן צבי,
הוא בהרצאה שוב הלך בקו הזה, שאת... שאת... בוודאי, שהוא פנטזיונר וכו' וכו'. כמובן שאנחנו נראה, תראי, אז הוא אמר לי, כשאמרתי לו, למה אתה מציג את הרעיון המשיחי של מולכו ושל אחרים כמטאפיזי, ריאלי, לא מעשי, אלא מאוד חולמני, אז הוא אומר, כך פני הדברים, אז אמרתי לו, הוא אומר לי, שכך פני הדברים, והוא לא יוצא מריאליה, אז אמרתי לו, סליחה, גם ממנהיגי הציונות, הרבה... בדיוק, הרבה חלמו חלומות בקרב... אתם יודעים, אומרים שהרצל, הוא היה שכן של זיגמונד פרויד בווינה, אנחנו חוזרים לווינה היום, ואז פעם הייתי בכנס על הרצל, אז אחד המרצים אמר, תארו לעצמכם, שהרצל היה נכנס לזיגמונד פרויד ואומר לו, יש לי חלום. אז מישהו אמר, מזל שהוא לא נכנס אליו, הוא היה מקלקל לו את ה... אז אם כן, אני סובר שהמאה ה-16 היא מאה מאוד ריאלית. והראיה, אני עוד אחזור לזה, פרופסור שולם, גרשום שלום, גרשום שולם, הוא בעצם האבי אבות המייסדים של האסכולה, שמבקשת לראות באירוע קשה מאוד של המאה ה-17, כמסביר את כל המאורעות, זה משבר השבתאי. ובעצם הוא פוסח על המאה ה-16, והוא מתדפק על המאה ה-17 כמעט ב... הייתי אומר, באמוק, במין התרגשות על של שבתאי צבי. עד כדי כך שהוא קורא למתנגד הגדול של שבתאי צבי, אינקוויזיטור, הרב... הרב, לא, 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 לא. הרב עמדין היה המתנגד הגדול של רבי יונתן אייפשיץ. אבל המתנגד הגדול של שבתאי צבי, המשיח השקר של המאה ה-17, הוא הרב יעקב סספורטס, מטלמסן, אשר באלג'יריה, ואחר כך הוא הגיע למרוקו, ומשם הוא הגיע להמבורג, אשר בגרמניה, ושם הוא כותב את ציצת נובל צבי, שזה הספר הגדול שבו הוא מתנגד לשבתאי צבי, והוא היה הכל קורה במדבר, אני עוד אחזור לזה, ואיך הוא קורא לו, גרשם שולם, אינקוויזיטור. את מבינה? הוא עושה רהביליטציה של שבתאי צבי, שהוא מנהיג גדול, פורץ דרך, ולעומתו, הרב יעקב סספורטס, שהוא מגלם את המסורת, והוא חש, הוא היה היחיד ובודד, הוא אפילו שילם מחיר מאוד כבד. הוא נקרא בפיו של שולם אינקוויזיטור. זאת אומרת, יש פה, זה לא הרעיון שלי, הביקורתי הזה, הוא לא שלי, הוא של פרופסור לספרות עברית מאוד מאוד חשוב, מאוניברסיטת בר אילן, שלא יודע משום מה עכשיו ברח לי שמו, שהוא... היה יריבו, אחד היריבים הגדולים של גרשום שלם, בדיוק בנקודה הזאת. אני מיד אזכר בו, אתם מכירים אותו, איך? מלכנה הלל? לא, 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 לא. לא, אדם, פרופסור לספרות משנות ה-50, 60, 70, אני מיד אזכר, ובהחלט, בהחלט, אני מתמודד עם הסוגיה הזאת עכשיו בזמן האחרון, ואני חושב ש... זאת הזדמנות נאותה לדבר אודותיה. אז אברהם פרנקו ודון יוסף נשיא ודונה גרציה הם אנשים מעשיים שהראש שלהם פועל במוטיבציה משיחית נורמטיבית, זאת אומרת, כינון מדינת ישראל או כינון קוממיות ישראל. ואומנם זה בראשיתה, אבל אתה לא יכול להתעלם מן הראשית. אוקיי, בואו נתחיל, בואו נמשיך. קוממיות זה שתי קומות. זה קומה ראשונה, קומה ארצית, וקומה שנייה, שזה הקומה הרוחנית. קוממיות זה משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. והמושגים הללו
מאוד מאוד השתפשו במיוחד בפזורה האשכנזית, מסיבות שונות. לא בגלל שהם רעים או טובים, אלא בגלל שהיו נסיבות היסטוריות שגרמו לכך שהרעיון המשיחי השתבש, והמימד הפיזי הארצי שלו נמחק והוא נדחק לאחרית הימים. אבל אני עוד אחזור לנקודה הזאת, אני לא מתפלא שאתה ואחרים שואלים את השאלה הזו, משום שהיא שאלה מאוד חשובה. כשמניטו כותב באחד המאמרים, אומר, האם עצמאות ישראל היא אירוע פוליטי או אירוע משיחי? אז הוא מדליק את ה... במיוחד את הישראלים שכל הזמן חיים בדיכוטומיה, באו-או. כשהוא אומר את זה, הוא אומר, זה אירוע פוליטי בעל תוכן משיחי. זה פשוט. וזה גם וגם. טוב, אז אם כן, אנחנו פה עכשיו יכולים עכשיו להסתכל על המפה של חומת ירושלים שנבנתה בין השנים 1538 עד 1542, ובאמת, כמו שאתה אומר, עמית, זה נהדר שאתה יכול לדבר וכולם שומעים גם כשאנחנו מתהלכים, אז באמת קצת דיברתי על העניין הזה של החומה, אני מניח ששמעתם מדוע הוא בונה את החומה, בנוסף למה שאמרתי שם במקום. אנחנו הגענו למעלות רבי יהודה הלוי. מעלות רבי יהודה הלוי מיוחסות לגדול המשוררים, גדול משוררי ציון, רבי יהודה הלוי, שבעצם מתמודד. הוא הסמל של ההתמודדות אל מול הרקונקוויסטה, אל מול מסעות הצלב, אל מול הפילוסופיה הנאו-אריסטוטלית, והוא בעצם גם הוא מבקר גם כן כמה וכמה תהליכים של תור הזהב. תור הזהב יש בו אורות רבים, אבל יש גם הרבה צללים. ובעצם זה המורכבות של תור הזהב, מה שהעידן, עידן המפואר הזה, המכונה תור הזהב, ובעצם מי טבע את המטבע הלשון הזה? דווקא החוקרים, ההיסטוריונים הגרמנים, היהודים הגרמנים, גרץ ואחרים. מדוע? משום שבשבילם היהדות הספרדית והפורטוגזית הייתה דגם לחיקוי. שהם הגיעו והיו עסקו בכל התחומים. ובאמת רבי יהודה הלוי יחד עם הרמב״ם וכמובן רבנו בחיה אבן פקודה שבחובות הלבבות, כל אחד בדרכו שלו מבקרים את הצללים, את הצללים של של תור הזהב. כי למעשה תור הזהב הוא מפתח המון המון תחומים. יש לנו גם שירת החול וגם שירת הקודש, יש לנו את הפילוסופיה. בכלל בתקופה המוסלמית ההתמודדות העיקרית היא אל מול התפיסה, הפילוסופיה הנאו-אריסטוטלית, יותר מהנאו-אפלטונית, משום שאריסטו היה הכוכב הגדול של ימי הביניים המוקדמים, ומאוד מאוד העריכו אותו, ובאמת לא במקרה, אבן רושד בספרד, לא במקרה תומאס מאקווינס בצרפת, והרמב״ם עצמו, כולם מפתחים איזושהי תפיסה נאו-אריסטוטלית, ולמעשה רואים בזה איזשהו מקור של השראה. היחיד שבעצם מגדיל לעשות זה הרמב״ם. הרמב״ם אומר, כל מה שמתחת לשמיים, אנחנו תלמידי אריסטו. כל מה שמעל השמיים, אנחנו תלמידי משה רבנו. הוא לא מתבלבל, הרמב״ם. הוא אמנם נאו-אריסטוטלי, אבל כמו שאומר פרופסור אנדרי נהר,
מחברי האסכולה הפריזאית, אומר, החידוש הגדול זה ללמוד את הרמב״ם לא כנאו-אריסטוטלי, אלא מתי הוא מתנתק מאריסטו. זה החידוש הגדול של הרמב״ם. הרמב״ם הוא חי בתקופתו, הוא חי אל מול זמנו, אבל הוא לא שוכח את המסורת הנבואית שהיא המסורת המדויקת של תורת ישראל, כי למעשה הנבואה היא קודמת לפילוסופיה. אז באמת, אם אנחנו נראה, תור הזהב זה תקופה של אורות, הרבה אורות, הרבה מאוד עשייה במדע, באסטרונומיה, ברפואה, בפילוסופיה, עידן החצרנות של הקרבה למלכות, ושירת החול, שזאת הייתה שירה ברמה מאוד גבוהה, והיא התלוותה גם לשירת הקודש, ובאמת מעניין לציין שרבי יהודה הלוי כותב לא רק שירת קודש, אלא גם שירת חול. וזו שירה שהיא עוסקת ביין ובשירי חשק ובטבע ובהתייחסות שהיא מאוד מאוד כוללת וכללית ולא דתית. ובאמת בכוזרי הוא אומר באחד המקומות, איך אני עשיתי דבר שלא יעשה, והוא שכתבתי שירת חול כדי להשתוות עם שירת החול הערבית. ופה אני פה אנסה להסביר לכמה דקות מה קרה. אתם זוכרים את ההתלבטות בין דונש בן לברת ומנחם בן סרוק? כן, יש פה, היה ויכוח על חריזה, ובעצם דונש בן לברת הוא רוצה לחכות את החריזה המוסלמית, הערבית, ובא מנחם בן סרוק ואומר לו, תשמע, כמו בבת, איך כתוב בשיר? דרור יקרה לבנים. כן, זה דונש בן לברת. וכמו בבה. הוא היה צריך לכתוב כמו בבה. בבה, ובבת איני. אבל כשאתה לא בסמיכות, אתה כותב בבה. אבל הנה הוא כותב כמו בבת. כדי להיות בחריזה עם דרור יקרה לבן... הנכונות של שם השם, את ההגיעה של שם השם מפי הספרדים, מהשיר הזה, זה יוצא בחריזה. יפה. אז באמת, יש פה איזושהי התלבטות, האם לכתוב שירת קודש ושירת חול, ובאמת, דונש בן לברת כותב שירת קודש ושירת חול, רבי שלמה אבן גבירול הגדול כותב שירת קודש ושירת חול, שירת יין, ואחרים. רבי יהודה הלוי אומר, אני קצת מצטער כי הייתי צריך לכתוב דברים שפוגעים במחשבה, שקשורים ביופי של האישה וכו', כי הוא כותב שירי חשק, וכאמור הוא מבקר את עצמו. זה חלק מפגשים של הסופרים. בדיוק. היו הולכים לדוסטנים ו... בדיוק. כל אחד משוויץ בשיר שלו. בדיוק. יש דבר מאוד מעניין בתקופה זו של... שאנחנו קראנו לה תור הזהב. זה גם היה תחרות עם ה... יפה. הרבה ממשורים הם היו היועצים הבכירים של המלך. נכון. אז הם היו צריכים לעשות תחרות מול היועצים הגויים. בדיוק. יש משהו שנקרא תרבות. האדב, שמזכיר לנו את המילה אדיבות. בל, בצרפתית זה נקרא בל לטר, כלומר, הייתה תרבות שנקראת תרבות האדב, שהיא הייתה, בוא נגיד, הצעקה האחרונה של אותם ימים. זאת הייתה התרבות שיהודים
מבקשים להשתוות אליה, מבקשים להתמודד איתה, מבקשים להשתלב לתוכה. זה מה שקצת קורה לנו היום אל מול תרבות המערב ותרבות האמריקנית, שהישראלים נמצאים בדילמה הזאת. איך עושים, איך משתלבים, ואיך אנחנו לא חורגים מן הדרך הארץ היהודית, מה עושים. יש לבטים מוסריים, יש דילמות. ובאמת אחד הפתרונות של דונש בן לברד בשירת יין, אחד משירי היין שלו, הוא אומר שם, בעצם הוא יוצר סובלימציה, הוא יוצר העצמה יהודית, הוא לוקח רעיון של חול, והוא מחבר אותו אל רעיון של קודש, בצורה מאוד מאוד מתוחכמת, ובאמת יש פה דילמה. יש פה דילמה, אבל ממה היא נובעת? תרבות האדב היא קובעת למעשה שהשפה הערבית היא פסגת הציוויליזציה האנושית. קוראים לזה בספרות כללית ערבייה. כלומר, התרבות הערבית והלשון הערבית היא הפסגה של התרבות האנושית. באה כתגובה אל הערבייה, השועביה, זאת אומרת, הלאומיות, הלאומיות התרבותית. באו משוררים ואמרו, סליחה, גם לפרסית יש מה לומר, גם לעברית יש מה לומר, ובאמת אנחנו מגלים גם הוגי דעות וגם משוררים שמבססים את התרבות, התרבות העברית והפרסית והאחרות, אבל בעיקר זה הפרסית והעברית שהם קראו תיגר על החשיבת הערבייה או תרבות האדב, והם מבקשים לומר, סליחה, לתרבות העברית יש בהחלט יסודות ויש בהחלט עמודים של אמונה, של רגשות, של פילוסופיה, של הגות וכן הלאה. אתה כותב את תרבות האגה? ערבייה, כמו שועביה, שועביה. אדב, אדב. אדב, אדב. א', ד', ב'. א', ד', ב'. א', ב'. כן, טוב, בערבית זה... א', ד'? א', ד', ב'. תרבות האדב, שזאת הייתה בעצם התרבות הדומיננטית של אותם ימים, ומי שהיה יותר שנון ויותר חרוז ויותר מתפלפל, זה היו בעצם אנשי העולם הגדול של אותם ימים. כמו שאת אומר, בחצרות המלכותיות של הבוסטנים של קורדובה ושל ערים אחרות, בגרנדה, גרנדה גם כן, היה לנו שם את רבי יהודה, היה לנו את... לא, גם משה בן עזרא, אבל בגרננה היה לנו את שמואל הנגיד. שמואל הנגיד, שהוא היה כמו, במידה רבה, כמו חסדאי בן שפרות, אבל ברמה קצת יותר נמוכה, כי זה הייתה רק ממלכת גרננה ולא חליפות קורדובה. הם פועלים שם. הנה, שמואל הנגיד. שמואל הנגיד, עשיתי פה איזה משהו. שמואל הנגיד, הוא כתב... שירת חול, איך כתוב, איזה? מתה ומת אלול. זה בעצם אחד משירי שמואל הנגיד, שעובדו על ידי נתן יונתן, אם אני לא טועה, וצבי קפיק שר את זה, אבל זה שיר, יש לו, שמואל הנגיד, הוא רואה את עצמו כשלמה המלך. הוא כותב, כאין שיר השירים, כאין משלה, כאין קהלת. זאת אומרת, הוא כותב ספרים מקבילים לספרי שלמה המלך, כי הוא היה מלך, הוא היה ראש ממשלה, הוא היה מצביא של גרנדה, אבל הוא היה גם תמיד חכם עצום, משורר גדול. הוא כתב את המבוא לתלמוד, ושמואל הנגיד בעצם משאיר לנו תובנות, שבניתום משתמש בהם ברעיון המסורת הנבואית
שזה רעיון מאוד מאוד יסודי בתורת מניטו, הרב אשכנזי. אז אם כן? הקשר בין רבי יהודה לבין ירושלים ברור, אבל יש סיבה שדווקא המקום הזה נקרא מדרגות? לא, פשוט הוא סמוך מאוד, הוא סמוך מאוד בו לכותל. אז פה אני מגיע לנקודה הבאה. יש אגדה שזה קרה פה. כן, זה קרה כנראה במקום הזה, ברחבה הזאת. בכל אופן, מה שרבי יהודה הלוי עושה, זה בעצם, זה מין מכלול שלם של התמודדות עם כל האתגרים המאוד מאוד דרמטיים של אותם ימים. ובאמת הוא מגיע, הוא יוצא מספרד והוא קורא את הקריאה התייצבי אל ארץ הצבי. זאת אומרת שבעצם תעזבו את כל התרבות האדב, תפסיקו עם הפילוסופיה הנאו-אריסטוטלית. הוא כותב באחד השירים, אל תשייך נפשך אל הפילוסופיה, כי היא אינה אלא פרח ולא פרי. זאת אומרת שאל תימשך, אל תישאב אל הפילוסופיה, כי היא איננה, היא איננה פרי. היא איננה פרי, היא פרח, היא מאוד יפה, היא מאוד אסתטית, אבל לא מדובר בפרי. הפרי הוא זה שמצמיח, הוא זה שמוליד את התובנות הנבואיות. ואז רבי יהודה הלוי באמת כותב את כל התפיסת העולם שלו בספרו הכוזרי. ובספר הכוזרי אתה בעצם לומד מהלך מדויק ומבוסס ויסודי של כל התפיסה הנבואית, הייתי אומר גם ההיסטורית, של הוא מאוד מאוד מאמין במהלכים האלוקיים בהיסטוריה. יש פה איזה קצת נגעתי בזה. הוא כותב בספרו הכוזרי, בעצם את מהלך שלם, הכוזרי הופך להיות בעצם הבסיס לכל מה שיאמר. זאת אומרת, יש פה איזשהו קו רציף בין רבי יהודה הלוי למהר"ל מפראג עד לרב קוק. ובאמת הטרילוגיה הזאת, מימי הביניים עד הרנסנס ועד העת החדשה, היא בעצם הבסיס לכל התפיסה הציונית דתית או רעיונית שמדברת על ארץ ישראל. ובאמת, אתם יודעים, יש שלושה ספרים שמקובלים כספרים שנקראים קודש קודשים. יש הספר הראשון, מי שקבע שרבי יהודה הלוי כתב את הספר הכוזרי, מי שקבע שהוא קודש קודשים, זה רבי הגאון מווילנה. הגאון מווילנה קובע שהספר הכוזרי הוא ספר קודש קודשים. רבי עקיבא, הוא קורא למגילת שיר השירים קודש קודשים. עם כל השירים קודש, שיר השירים קודש קודשים. והרב צבי יהודה אמר שאורות הקודש זה קודש, והספר אורות זה קודש קודשים. אז מה זה קודש קודשים? למה הביטוי הזה? זה נראה כאילו, מה זה קודש? איך אתם רואים את המילה קודש קודשים? כמשהו נשגב. הנה, איך קוראים לך? אסנת. הנה, תראי, עוד פעם, עיוות של מושג. עיוות של מושג. את שומעת את המילה קודש קודשים, ומה את שומעת? משהו מאוד מאוד נשגב, מאוד מאוד מרוחק מן המציאות. ובדיוק, זה בדיוק ההפך. מתי יקראו לספר קודש קודשים? כאשר אותו ספר יהיה קשור לקודש קודשים. מה יש בקודש הקודשים? דרך אגב, על פי הרדב"ז ועל פי מקורות אחרים, כנראה שכיפת הסלע יושב על קודש הקודשים. יכול להיות ש...
המוטיבציה של האסלאם היה לשמר את קודש הקודשים עד יבוא שילה, עד בו היהודים העברים לארץ ישראל, ומסגד אל-אקצא זה מסגד, וזה לא מסגד, זה רק כיפה ששומרת על אבן השתייה. בכל אופן, עוד מעט נדבר על זה. אז למה קוראים לקודש הקודשים קודש הקודשים? כי שמה היו קרובים. מה זה קרובים? זה איש ואישה. זאת אומרת, כאשר, כלומר, מה זה איש ואישה? זאת אומרת שאתה ניצב במורכבות הזאת, לא בסתירה, אלא בהתמודדות בין קודש לחול. מה זה חול? מה זה חול בעברית? איך אתם מתרגמים את המילה חול? העברית היא לא מתרגמת כל כך בקלות. מה זה חולין? ההפר מקדושה. ובכל זאת, מה זה חול? בדרך כלל אנחנו מתרגמים את זה כסקולרי, או כלאיק, בצרפתית זה חילוני, לאיק בצרפתית זה משהו לגמרי מנותק מן הכושר, מן הקודש. אבל תראו, בעברית מה זה חול? שימו לב, זה מקום שבו הקודש עשוי לחול בו. זאת אומרת, מה זה קודש קודשים? כשהאינטראקציה בין הקודש לחול מביא להתפשטות הקודש לתוך החול, הרי שאתה פה ניצב בפני קודש קודשים. אז שיר השירים זה קודש הקודשים של המשפחה, של האהבה האמיתית. מה זה הכוזרי? זה הקודש קודשים של ההיסטוריה האנושית, כי ההתמודדות היא מול בין קודש לחול. יש שיר יפה עכשיו, בין קודש לחול, כן? ו איך? מיד אדון יפה? אני רואה שיש ברוך השם, אתם עוקבים. אורות, אז שיר השירים עוסק בקדושת האהבה והמשפחתיות, הכוזרי עוסק בקדושת קודש הקודשים של ההיסטוריה ושל המהלך ההיסטורי. מה? אולי זה פילוסופיה. לא, ממש לא. הוא מתנגד לפילוסופיה, הוא מביא את הפילוסוף, הוא מביא את המוסלמי, הוא מביא את הנוצרי, והוא מציג את המסורת הנבואית, את הנבואה כפסגת התרבות האנושית. ולבסוף, בספר אורות, יש קודש קודשים של ההתמודדות בין קודש לחול בארץ ישראל. זאת אומרת שבעצם הרבי יהודה הלוי הוא בעצם מציב דרך העלייה לארץ ישראל את התמרור אשר עשוי להוביל את העם ישראל, ובאמת הוא כותב שירי ארץ ישראל, כיסופים לארץ ישראל כמו שלא היו וכמו שלא נבראו. ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב, איך אתעמה את אשר אוכל ואיך יערב, איכה אשלם נדרי ואפרי ואסרי, סליחה, בעוד ציון בחבל אדום ואני בחבל ערב. תראו, הוא מדבר פה על הצלבנים מצד אחד ועל הרקונקוויסטה מצד שני. יקל בעיניי עזוב כל טוב ספרד, כמו יקר בעיניי ראות אפרות דביר נחרב. הוא פשוט נחשף אפילו לבית מקדש חרב על פני טובה של ספרד. ובאמת הוא נותן, הוא קורא קריאה שהולכת לאיבוד לצערנו הרב, כי רוב רובם של היהודים נשארים על אדמת ספרד, אבל כל חכמי ישראל, כולם, ממזרח ומים, ממערב עד בארצות האסלאם וארצות הנצרות, כל חכמי ישראל קוראים תיגר על מסות הצלב.
והם אומרים, ארץ ישראל איננה שייכת לא לאסלאם ולא לנצרות, אלא לעם ישראל, כל אחד בדרכו, אם זה רש"י, אם זה רבי שמשון משאנס, אם זה רבי יהודה הלוי, אם זה הרמב"ן, אם זה הרמב"ם, אם זה המהר"א מרוטנברג ומי לא, אם זה הרב יחיאל מפריז, וכולם כולם אומרים, זה אחד הממצאים החשובים של פרופסור אברהם גרוסמן, שהוא פרס, חתן פרס ישראל בהיסטוריה של ימי הביניים, הוא קובע שכל החכמים אחרי, חכמי ישראל, אחרי מסעות הצלב, קוראים תיגר על, על כל מה שקשור לתקופת הצלבנים ותקופת הרקונקוויסטה. אז אם כן, רבי יהודה הלוי, אני כתבתי פה בנייר שלי, אני לא יכול לדבר על רבי יהודה הלוי בלי לדבר על היינריך היינה. סליחה על האסוציאציה הזאת, אבל זו דרכי ואני מאוד שמח עליה. שימו לב, אם אתם התפסתם, בסוף בנספח יש שירי היינריך היינה, שאני מאוד מאוד אוהב אותו. באמת אדם מיוחד במינו, שכידוע, התנצר, אבל התנצרות אדמיניסטרטיבית, לא התנצרות דתית. כי הוא היה, הוא לא יכול היה להיכנס לאוניברסיטה בלי להיות נוצרי. אתה מבין, זה גרמניה הנאורה. ואכן הוא מתנצר, אבל הוא מהר מאוד חוזר ליהדותו. והוא אומר על עצמו, יש ספר מאוד יפה, שאני ממליץ מאוד לקרוא אותו, של יגאל לוסין, שהוא כתב על החיים הכפולים של היינריך היינה, אישיות ממש מדהימה בעיניי, ומאוד מאוד כנה. כדאי מאוד לקרוא את האיש הזה. יגאל מה? יגאל לוסין, זה שעשה את עמוד האש. מה הבנתי? ואת ירושלים אשר הייתה בספרד עם יצחק נבון, הוא איש רציני, הוא לא היסטוריון מוסמך ורשמי, אבל הוא עושה עבודה. אני כל הזמן חוזר על הספר הזה, פשוט כל הזמן. החיים הכפולים. אתה יכול לכתוב היינריך היינה לוסין, יגאל לוסין, ואתה מגיע לספר הזה. הספר מאוד חשוב, בהוצאת שוקן. אז אותו היינריך היינה חוזר ליהדותו, והוא אומר, אני מעולם לא חזרתי ליהדות, כי מעולם לא עזבתי אותה. והוא היה אדם שהיה בוכה, הוא היה מתייפח, כשהיה קורא תהילים ושירי רבי יהודה הלוי, אדם מיוחד במינו, עם זהות מרתקת. תסתכלו, הוא כותב, כן, שבתי לאלוקים כבן עובד, לאחר שראיתי את החזירים אצל ההגליאנים. האם הסבל הוא שהחזרני? אולי סיבה פחות רעה. הגעגועים השמימיים נפלו עליי, והריצו אותי דרך גאיות ויערות, דרך שבילי הערים הכי סהרוריים של הדיאלקטיקה. זאת אומרת שאותו היינריך היינה, הוא חוזר ליהדות באופן מאוד מאוד נרגש, בגלל אותם געגועים שמימיים. ואז הוא אומר, כמה קטן, אני מדלג למשה רבנו, כמה קטן הר סיני כשמשה עומד עליו, כן? הוא מתייחס אל משה רבנו בצורה מאוד מאוד מרשימה. אני יכול, אתם מוזמנים בבית לקרוא את הטקסטים לכל אורכם, כי הם ממש מרתקים. קראתי שוב בתנ״ך איזה ספר גדול, יותר מן התוכן חשוב בעיניי, התיאור בו המילה היא כמו מוצר טבע, כמו עץ, כמו פרח, כמו הים וכו'. זאת אומרת, שהוא אומר שהתנ״ך זה באמת דבר האלוקים, בעוד שהסיפורים האחרים מעידים רק על שנינות האדם. הוא ניבא את השואה.
לא רק במשפט המפורסם, מי ששורף ספרים עתיד לשרוף בני אדם, אלא הוא כתב טקסט מדהים, שאני ממש ממליץ מאוד לקרוא אותו, הנצרות מתנה במידת מה, הוא כותב את זה 90 שנה לפני השואה. הנצרות מתנה במידת מה את הלהט הלוחמני של הגרמנים, אולם היא לא הרסה אותו כליל, ולא העלימה אותו כליל, לכשהצלב והקמיע הכרוך עליו ינופצו, תשוב אז הברבריות והאכזריות של הלוחמים הנודעים. תשוב ההתלהבות הנסערת שלהם, עליה המשוררים הנורדיסטים שרויים עד כה. ואז ביום זה יצוצו שוב אותם אלילי המלחמה מקברותיהם, ויגולו מעל עיניהם אפר החולין. התור יהיה ניצב עם המקבת האדירה שלו, ויחריב את הקתדרלות. אל תבוזו לעזרותיי, אם כי אין באות מפי חולם חלומות המזמינכם להתנער מקאנט, פירטה והפילוסופים של הטבע שכמותם. אל תקלו ראש במשורר, המחשבה קודמת למעשה, כשם שהברק מקדים את הרעם. הרעם בגרמניה הוא אכן גרמני, הוא אינו זריז, אולם בו יבוא. ולכשישמע זעזוע אמות הסיפים, כפי שלא נשמע כמוהו בעודו, דעו כי רעם גרמניה סוף סוף הגיע ליעדו. לשם הרעם זה, הנשרים ייפלו כפגרים ממעל לתאומות. האריות במדבריות אפריקה יקפלו את זנבם ויסתתרו במערות מסתור, זה אולי רומל. הדרמה שתחולל גרמניה תגמד את המהפכה הצרפתית למעשייה תמימה ואידיליה. ואל תתפתו לחשוב כי שקט זה נצחי, הוא השקט שלפני הסערה. הזירה ריקה אמנם כעת, אולם המתינה היא לגלדיאטורים שילחמו בה עד תום, עד כלות, עד מוות. תראו מה זה תיאור מדויק שמה שעתיד להיות ב-90 שנה לאחר מכן. ולמה אני מצטט את רבי יהודה הלוי? כי רבי יהודה הלוי מאוד מאוד אהב את שיר... סליחה, למה התעכבתי על רבי... למה התעכבתי על היינריך היינה? כי הוא תרגם את שירי רבי יהודה הלוי. והוא פשוט למד עברית, הוא היה שייך לא פחות ולא יותר. לפני שהוא התנצר, הוא היה שייך לאסכולה הברלינאית לחוכמת ישראל. מה שנקרא הוויזנשאפט דאס ג'ודנטונז. אתם אולי שמעתם על זה? בגרמנית, הוויזנשאפט דאס ג'ודנטונז. האסכולה, האגודה למדעי היהדות, שהקימו יהודי גרמניה בברלין ב-1819, והיא הבסיס לאסכולה הירושלמית, שהיא הבסיס בסופו של דבר בסיס וגם יריבות וגם דיון של האסכולה הפריזאית. בכל אופן, תראו מה שכותב היינריך היינה על רבי יהודה הלוי. לגיבור לא לשירה, גם ליהודה הלוי לא הייתה גבירה לנפש. אך שונה ומיוחדת, לא הייתה בעלת ארמון שניצחה באלומיה על תחרויות משחק, וזרי דפנה הכתירה. כן? הוא אומר שרבי יהודה הלוי היה טרובדור של ירושלים. זו אשר אהב הרבי, אומללה הייתה, בת עצב, דמות של שבר וחורבן, לה קראו ירושלים. זה בעצם האהבה היוקדת של רבי יהודה לירושלים, רבי יהודה הלוי. באמת, האגדה המפורסמת שהוא מגיע ב-1141, מגיע לירושלים, מגיע לכותל, והוא למראה המחזה הזה שאנחנו זוכים לראות עכשיו, הוא קורא ציון הלא תשאלי, והוא בוכה והוא מתייפח, ואז בא פרש ערבי ורוצחו נפש. המקור
של האגדה הזאת הוא של הרב גדליה אבן יחיא, שהוא כתב בספרו שלשלת הקבלה את הדבר הזה. וזה היה במאה ה-16, הוא חי באיטליה. אותו רבי גדליה אבן יחיא בשלשלת הקבלה מספר את הסיפור הזה. לימים, במאה ה-19, יבוא שדל, שמואל דוד לוצאטו, והוא יגיד, מה פתאום, זה לא הגיוני. כי ב-1441 יש פה צלבנים, ולכן לא ייתכן שפרש ערבי הרג אותו. והדבר הזה גרם לכך שהתייחסו מאוד מאוד בזלזול לבכלל לספר הזה של שלשלת הקבלה. עד כדי כך שאמרו שזה ספר לא רציני וכו'. באו פרופסורים של האוניברסיטה העברית דווקא, והם הפכו את האגדה על פיה כאגדה אמיתית. כי אמנם יכול להיות שאותו גדליה אבן יחיא התבלבל וכתב ערבי, כי הוא היה בתקופה העות'מאנית, ולכן הוא אולי הכניס את הרעיון הזה שזה ערבי, שפרש ערבי, אבל גם שלמה גויטיין, חוקר הגניזה הקהירית, גם עזרא פליישר, חוקר השירה העברית, גם יוסף יהלום, שלושה פרופסורים, מומחים גדולים של רבי יהודה הלוי, קובעים גם על פי הגניזה הקהירית, גם על פי מכתבים, גם על פי פרגמנטים, ששם מדברים על זכר צדיק וקדוש לברכה. ואין קדוש, אלא מי שמת על קידוש השם, ורק בגלל שהוא יהודי. ולכן, הוא לא, כנראה שהוא לא מת מוות טבעי, והוא אכן, האירוע הזה אירע פה למרגלות הר הבית. ואני חושב שרבי יהודה הלוי, באמת זה ציון דרך, בהגות היהודית, וכאמור היא ציון דרך שמוביל לימינו אנו. אי אפשר להבין את התקופה שלנו ואת כל המורכבות של התקופה שלנו מבלי ללמוד את ספר הכוזרי, שזה באמת ספר חשוב ביותר. מה, זה קרה מתוך שגגה או שבמכוון? לא, לא, הוא רצח אותו נפש בגלל שהוא קינה לירושלים הערבית, שמה פתאום אתה אומר ציונה לא תשאלי וכו'. זאת אומרת, יש פה, הוא ראה את הערגה שלו לירושלים ורצח אותו בשל כך. בואו, אנחנו ממשיכים קדימה. אנחנו מטפסים פה. במעלות רבי יהודה הלוי אנחנו מנגן שירים לכבוד המלכה, שהייתה מנצחת על תחרויות, ואיינריך היינה אומר שרבי יהודה הלוי היה טרובדור של ירושלים. ככה, בסיור הקודם, מי שהיה, אני חושב שאתם רובכם פנים חדשות, אני חושב, נכון? בסיור שעבר אני לא חושב שהייתם. זה נחמד דווקא ש... ציבור קצת אחר. אפשר לשבת, אני פה המון. טוב, אז פה אני רוצה בעיקר להתייחס לשלושה אנשים. שלושה אנשים בקצרה, כדי שאני רואה שהזמן רץ. אז באמת, אני רוצה להתייחס לשלושה אנשים. אז באמת הרמב״ם, רבי משה בן מימון, שכידוע עזב את ספרד באופן כמעט חשאי בגלל הכיבוש של האלמואחידים. הוא הולך ללואה, הוא היה כנראה בן 14, הוא הולך ללואה הארי, של האלמואחידים הצפון אפריקאים, הוא מגיע לפז, ומפז הוא בורח, כנראה יש אומרים שבמשך שנתיים הוא שיחק את עצמו, הוא התחזה למוסלמי בשל הניסות, האונס, השמד של המוסלמים. אתם יודעים שהאלמואחידים הם מוסלמים ש
בשונה מהמנהג שלהם, הם אנסו לשמד את, את אותם יהודים שהיו, התאסלמו כולם באופן, באופן כפייתי, ואז הוא במשך שנתיים הוא התחזה למוסלמי, אבל הוא התבסס גם על, על החיבור של, של אביו, המימון הספרדי, ואחר כך יותר מאוחר הוא עצמו יכתוב איגרת השמד, ששם הוא יסביר כיצד יש ליהודי, כיצד הוא עליו לנהוג בתקופה של שמד שמנסים, שהוא אומר שהאסלאם הוא יותר קל מבחינת מבחינת תיאולוגית מאשר הנצרות, כי הנצרות היא עבודה זרה, והאסלאם איננו עבודה זרה, אבל הוא דווקא טוען באופן מאוד מעניין שדווקא האסלאם, המרחק המנטלי שלו עם היהדות הוא הרבה יותר גדול מהמרחק המנטלי של הנצרות כלפי היהדות. כלומר, מבחינה מנטלית, הנצרות קרובה יותר ליהדות, אף על פי שהיא עבודה זרה, מאשר האסלאם. זאת למה? כי האסלאם רואה בתנ"ך מסמך מזויף, והנצרות רואה בתנ"ך מסמך שהוא אמיתי. כמובן, אחר כך שינו כל מיני שינויים, אבל הבסיס הוא בסיס איתן מבחינת הנצרות, כי בסופו של דבר הנצרות, הנוצרי, כאשר הוא, הוא קצת מהרהר בדברים, אז הוא עשוי לחזור ליהדות, שזה המקור האותנטי של הנצרות. כלומר, ובאמת הגמרא אומרת שרוב גרים מאדום. רוב הגרים באים מהעולם הנוצרי. ו... אותו רמב״ם, תודה רבה, יישר כוח, תודה רבה. אותו רמב״ם, רבי משה בן מימון, הוא הופך להיות רופא גדול בתקופה הממלוקית של, של בתקופת האיובית של סלאח א-דין, והוא היה בקהיר, והוא הופך להיות המרא דאתרא של כל המזרח התיכון, אפשר לומר, ושל המרא דאתרא של ארץ ישראל. המרא דאתרא, זאת אומרת, המורה, הסמכות העליונה של, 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 של למעשה, הרמב״ם הוא המרא דאתרא של ארץ ישראל עד רבי יוסף קארו במאה ה-16. ואחד הדברים המעניינים שקרו זה שהרמב״ם הגיע לארץ, והוא הגיע למערת המכפלה ולהר הבית. בשני המקומות הללו הוא מציין, ב-1165, הוא מציין שזהו יום חג. יום חג בשבילו, שהוא מגיע גם למערת המכפלה, וזה גם כן לא, לא פשוט, כי זו התקופה הצלבנית בארץ ישראל. אבל זו תקופה השנייה. אתם יודעים שבארץ ישראל הייתה ממלכת ירושלים הראשונה, וממלכת ירושלים השנייה, ובממלכת ירושלים השנייה, האזור ההר הרבה יותר רגוע, כי הממלוקים, כי האיובים של צלאח א-דין יושבים כאן במרחב הזה, ולכן יותר קל להיכנס למערת המכפלה. אז אתם לא שואלים מה, אבל אפשר היה להיכנס למערת המכפלה? כן, אפשר היה. זה עוד לא תקופת הממלוקים, זה רק בתקופת הממלוקים, ב-1260, שמכאן ואילך אסור להיכנס למערת המכפלה, אפשר להגיע רק למדרגה השביעית. ואז הוא מגיע להר הבית. ופה, גבירותיי ורבותיי, יש פה אירוע מאוד משמעותי, במיוחד לדיון המתקיים לגבי עלייה להר הבית. כי הרי עלייה להר הבית, לכאורה, זה דבר שהוא אסור. והיום, היום אתם שומעים את זאת כאילו כדבר מובן מאליו, אבל זה למעשה זה לא נכון. כי למעשה ההלכה קובעת שהעיר העתיקה היא נקראת מחנה ישראל, הר הבית נקרא מחנה לוויה, והקודש הקודשים הוא כ-65 מטר על 65 מטר, נקראים מחנה שכינה. ורק במחנה שכינה אסור להיכנס מפאת עונש קראת.
עונש כרת, זה ונכרתה הנפש ההיא מישראל. זאת אומרת שאדם שנכנס לתוך מחנה שכינה והוא איננו טהור, והיום אי אפשר, אנחנו כולנו טמאי מתים, ולכן הטהרה האפשרית זה רק של נידה ושל זיווה ודברים כאלה במקווה, אבל לגבי טמאי מתים זה רק אפר פרה אדומה שיכול לטהר את האדם, ואז הוא יכול להיכנס, לעלות להר הבית. ולכן... רק למחנה שכינה או גם למחנה לוויה? לא, מחנה לוויה אין שום בעיה. אתה מספיק ללכת למקווה ולהוריד נעליים, ללכת רק עם נעלי גומי, ומותר, יש פה מסלול מאוד מאוד מדויק. מי שרוצה לעלות בטהרה, כמובן חשוב שילמד את ההלכות, זה לא מסובך. בעיקרון אתה צריך להיצמד לקירות ולעקוף את... המקום הכי בעייתי זה כיפת הסלע, שלפי, הנה, לפי גם רבי אשתורי הפרחי וגם לפי רבי דוד בן זמרה, שהם תלמידי חכמים מן המאה ה-14 וה-16 ששייכים לפזורה הספרדית, שניהם, כל אחד בסגנונו הוא, הסגנון החוקר ארץ ישראל של רבי אשתורי הפרחי והסגנון הפסיקתי של רבי דוד בן זמרה, שניהם קובעים שהטופוגרפיה של הר הבית של ימינו היא כטופוגרפיה של תקופת הבית השני, ועל כן יש להתייחס לכל המרחב הזה באופן כזה שאתה יכול להיזהר מפני האזור של מחנה שכינה שאסור להיכנס לתוכו. במחנה לוויה בוודאי שאתה יכול להיכנס, מספיק לטבול. ולכן מי לנו כמו הרמב״ם שעולה להר הבית, ואכן הדבר הזה מתאפשר. יותר מכך, רבי אשתורי הפרחי, שהוא חי במאה ה-14, שהוא היה חי בצרפת, וכנראה שהוא היה קשור לאוניברסיטת מונפלייה אשר בצרפת, והוא אפילו עוסק בתרגום ספרי רפואה מצרפתית לעברית, ואותם ספרי רפואה עתידים לשמש את בית הספר לרפואה שבמונפלייה, הוא מגורש ב-1306 מצרפת, הוא מגיע לספרד, ומספרד הוא יוצא לדרך לארץ ישראל מתוך מוטיבציה גאולית משיחית נורמטיבית של גאולת ישראל, ובעצם כל פעם יש איזשהו תאריך שהוא מסמל את גאולת ישראל הפוטנציאלית. ובאמת אנחנו נראה שכיצד הפזורה הספרדית והפזורה האשכנזית מתייחסים לתאריכי היעד האלה. אלה רואים את זה כתאריך בלבדי, ואלה רואים את התאריך הזה כהדרגתי, כאחד התאריכים בתהליך בדרך לגאולה. זאת אומרת, זה מה שנקרא בהגמרה כמעה, כמעה. לאט, לאט, מדרגה, מדרגה. ורבי אשתורי הפרחי, והרמב״ם והרדב"ז, כאמור, קובעים שהר הבית הוא מחנה לוויה, והאזור של מחנה שכינה הוא האסור להיכנס, ואז הוא מתבסס, רבי אשתורי הפרחי, שרצה לחדש את ההבנות של המצוות התלויות בארץ, בארץ ישראל, הוא הסתובב בארץ 14 שנה, והוא ישב בבית שאן, זה עליו שכתבו אולי את השיר אני הולך, אני הולך. ויש לנו פה מומחה גדול פה לרבי אשתורי הפרחי, מר ברזני, שסיפר לי שעשיתם איתו סיור בבית שאן, עם דוקטור שוורץ, עמיחי שוורץ, הוא נשוי לתלמידה שלי, ואנחנו חברים. פשוט במילואים היום, הוא לא הגיע. טוב. אז בכל אופן, רבי אשתורי הפרחי קובע, כשהוא מתבסס על רבי יחיאל מפריז, שבא לארץ ב-1243-4, ומקים את ישיבת חכמי צרפת באקו, ובנו אחריו, שמנהל את בית המדרש הזה, אז אם כן, הוא מתבסס שמותר להקריב קורבנות ציבור על הר הבית גם בתומתנו. זאת אומרת שהיום
בקורבנות ציבור אין טומאה. אין טומאה בציבור. הציבור יש לו יותר עוצמה, יש לו סגולה כזו שהודפת את הטומאה. כי זאת אומרת שזה מה שקרה בעצם, אם תרצו, במלחמת ששת הימים. כשעלו החיילים להר הבית, אז הייתה להם מה שנקרא דין כיבוש. כשאדם הולך לכבוש את הר הבית, אז הוא לא צריך לעשות פוס, רגע, איפה יש פה אפר פרה אדומה? כן, כדי להתאר? לא. אתה יכול, מתוך דין כיבוש. זאת הסיבה גם שהחיילים שעל ההר ואנשי המשטרה הם מדין כיבוש. מדין ריבונות, אם תרצו. אולי זו מילה יותר פוליטיקלי קורקט בימינו. כיבוש זה קצת יותר מצמרר, יותר צורמני. אז אם כן, תודה רבה על התה. אז ברוך אתה, אדוני, חלם שהקפה יהיה לי בראש. אז אם כן, רבי ישנוי הפרחי, אם כן, קובע שאפשר להקריב קורבנות ציבור. היום, לדוגמה, אפשר להקריב קורבן פסח על הר הבית, ללא שום בעיה. אם המשטרה לא תתפוס אותך עם הגדי, בחוף שטראוס כבר. בחוף שטראוס כבר תפסים אותך. ועוד איזה אירוע חשוב, ואני באמת מודה לדוקטור אייל דוידסון, שבאותו כנס הוא דיבר על רבי חיים ויטל, והוא אומר שהרב חיים ויטל, גם כן, אני אתייחס אליו שוב בסוף הסיור, בתזה הגדולה שאני מנסה להבהיר אותה, רבי חיים ויטל, כנראה ששהה 8 שנים בירושלים, בשנות ה-30 של המאה ה-16, לא, אני טועה, בשנות ה-80 של המאה ה-16, והוא התבקש על ידי אבו סיפן, שהוא היה מושל ירושלים בתקופה העות'מאנית, הוא מבקש ממנו לפתוח את מעיין הגיחון. אז רבי חיים ויטל נבהל ממנו, כי אותו אבו סיפן היה ידוע כמציק אולטימטיבי, מציק סדרתי של יהודים ונוצרים, ולכן הוא בורח, ואומרים שהייתה לו קפיצת הדרך עד לצפת, ובצפת אומר לו רבי, הארי הקדוש אומר לו, מורו הגדול, אומר לו, למה אתה לא פתחת את המעיין הגיחון? היית צריך לפתוח את המעיין הגיחון העליון, לא התחתון, כי יש הנחה, וזה מבוסס על החידה, רבי חיים יוסף דוד אזולאי, שיש קשר בין המעיין הגיחון התחתון למעיין הגיחון העליון שהוא על הר הבית. ואז אומר לו הארי הקדוש, למה הלכת? אתה פספסת, אתה החמצת את השעה. יכולת, אתה גלגול של חזקיהו המלך, ואבו סייפן הוא גלגול של סנחריב, מלך אשור. ולכן יכולת לעשות מעשה, שזהו בעצם מעשה גאולי בנופך הגאולי של צפת, שבאופן ריאלי אתה יכול להגיע למעשים, לשלבים מעשיים שמקדמים את הגאולה. ובאמת בסופו של דבר הוא ניסה לחזור לירושלים, אבל אמר לו הארי, הוחמצה השעה וזהו, פספסת. והרב חיים ויטל בסופו של דבר הגיע לדמשק, ובדמשק הוא נפטר בשנת 1620, בדיוק לפני 400 שנה. זאת הסיבה שהיה הכנס השנה לכבודו, באמת היה כנס מדהים וחשוב. ואפשר לעשות כנסים בינלאומיים בזום, מסתבר. אז אם כן, דיברנו על הרמב״ם, על רבי היסטוריה פרחי, על רבי חיים ויטל, ועל הרדב"ז, הרב דוד בן זמרה, פוסק ארץ ישראלי, שהוא מקורו ממצרים, גדול מאוד, הוא היה מורו של הארי הקדוש במצרים. ורבי דוד בן זמרה הוא באמת אישיות מאוד, מאוד מאוד משמעותית,
אנחנו נדבר עליו עוד מעט. סליחה. רבי דוד בן זמרה קובע שהצחרה, שאבן השתייה, סליחה, שהצחרה, האבן, הסלע, שבכיפת הסלע, היא אבן השתייה. אבן השתייה שהייתה בקודש הקודשים. ובשוט שלו אנחנו מקבלים המון המון מידע, במיוחד על הר הבית, אבל לא רק על הר הבית, ובהחלט, בהחלט, זו דמות מרתקת בין מצרים לירושלים ולצפת. בואו נמשיך, יש לנו עוד הרבה מה לומר ויש לנו מעט זמן. הוא אומר שאסור לפסוק באיסור על דבר מותר. ולכן אסור לפסוק איסור על דבר שהוא מותר. כי הלכתית, זה שיש להם שיקולים... זה חשש, הוא יגיע לכל מה, שלא מזוהה, המקום לא מזוהה ב-100%. אז בדיוק, הוא מדבר על זה. הרב חיים דוד הלוי, שהוא באמת, הוא היה הרבה של תל אביב יפו, כתב את השוט שלו ואת המקור חיים שלו, אז הוא אומר ש... ממילא, מי שלא מקפיד על הלכות טומאה וטהרה, הוא לא יקפיד, גם אם תגיד לו. אבל מי שמקפיד, למה לאסור לו? אתה מבין? זה במחנה לוויה, יש שטח שלם שאפשר ללכת בו. כמובן, אחרי מקווה ולא, לא פה ישר. רחוב. שהוא מדבר על כך שהנושא של העלייה להר הבית הוא נושא שנוי במחלוקת. יש בהחלט רבנים האוסרים, יש בהחלט רבנים המתירים, ובכל מקרה, הרב אשכנזי מניטו סובר שצריך להקדים את נושא הריבונות בטרם אתה עוסק בטומאה וטהרה. ולכן סדר העדיפויות הנכון יותר הוא לעסוק בנושא הריבונות. פוסק אדם שעוסק בפסיקה, הוא צריך לדעת שהנושא של טומאה וטהרה הוא אחרי הנושא של הריבונות. וירשת את ירושת הארץ, זה נושא הלכתי. ולכן, פה שמאלה. ולכן ההחלטה של הרב גורן הייתה בכיוון של כן לעלות פה שמאלה, בבקשה. אוקיי. ההחלטה היא כן לעלות במקומות המותרים, זה בעצם שיקול הריבונות, וכמובן בזהירות, אולי נעצור כאן, נחכה כמה דקות, שם יותר, ורבי יהודה הלוי, שם יותר שייכות לתקופה המוסלמית. פה, בבית כנסת הרמב"ן, שימו לב, יש פה איזשהו ויכוח ארכיאולוגי בקשר לבית כנסת הרמב"ן, האם באמת זה פה, או שזה בעליית שער ציון. שער ציון, כן. ההנחה שב-1267, כשרבי משה בן נחמן, נחמנידס, מגיע לירושלים, הוא מגיע למקום שומם, והוא מתחיל לספר, הוא מתחיל לתאר את בית הכנסת, ולכן ארכיאולוגים סוברים שזה לא המקום הזה, בגלל שהתיאור הוא לא הולם בדיוק את המקום הזה, ויש להכיר, יותר להגדיר אותו כבית כנסת רבי עובדיה מברטינורו. אתם שמעתם נכון, ברטינורו זה שם המקום ולא ברטנורה, אבל ככה נהגנו לקרוא לו רבי משה עובדיה מברטנורה, שהוא קבור פה בהר הזיתים. מתי? שלושה ימים? ג' סיוון, שלושה, בשלושת ימי ההגבלה. יפה, תודה. אז אם כן, רבי משה בן נחמן מגיע לארץ אחרי ויכוח מאוד מאוד גדול שהיה לו עם פבלו קריסטיאני, וכאמור, שהוא תלמידו לשעבר ושהתנצר בינתיים, ובאמת הוויכוח הזה הוא ויכוח שבו הרמב"ן מנצח בצורה בגאון את, את אותו ויכוח, והוא גם מרשה לעצמו לכתוב אותו
להעלות על הכתב את כל הקורות הוויכוח. זה מאוד הרגיז את האפיפיור, זה מאוד הרגיז את הכנסייה, כי כל עוד אפשר היה לספר סיפורים שהוא הפסיד בגדול, ברגע שהוא כתב את הדברים, אז הדברים מוכחים כזה, כאדם שלא ויתר, הוא לא ויתר בוויכוח. בכלל, בוויכוחים, בוויכוחים התיאולוגיים, מה שנקרא דיספוטציון בספרדית, בוויכוחים, היו שלושה ויכוחים ענקיים, אבל היו מוכרים מאוד, זה ויכוח פריז, 1240, ויכוח ברצלונה, 1264, וויכוח טורטוזה, 1412-13. טורטוזה. יש אומרים שזה תרשיש, זה שם, אבל טורטוזה, הגיבור הגדול של ויכוח פריז, זה רבי יחיאל מפריז, יחד עם תלמידי חכמים אחרים. זה שהקים את הבית הכנסת בעכו? סליחה? זה שהקים את הבית הכנסת בעכו. בעכו? יש אומרים שהוא עצמו, יש ויכוחים כל פעם היסטוריים, שזה לא הוא הגיע ארצה, אלא בנו, אבל... יודעים איפה בית הכנסת היום? כן, כן. יש בסיור בעכו, יש שם כמה... סברות. ורבי יחיאל מפריז הוא הגיבור הגדול של הוויכוח פריז. רבי יחיאל, הרמב"ן הוא הגיבור הגדול של ויכוח ברצלונה, ורבי יוסף אלבו, בעל ספר העיקרים, הוא הגיבור הגדול של טורטוזה. ובשלושת הוויכוחים הללו, פשוט זה מרתק לקרוא, ללמוד את העוז הרוח של האנשים הללו שהדפו את הטענות ואת התזות הנוצריות. זה היה ממש, זה סיפור ממש מעניין. יש... ה-BBC יצר סרט מרתק, אתה מכיר? של חיים, כן, כן, ה-BBC תיכנסי ליוטיוב, ויכוח הרמב"ן, יש לכם ויכוח. ה-BBC עשה עבודה יפהפייה, אני הרבה פעמים מראה את זה לתלמידים שלי, וזה ממש יופי של סרט, וממש זה אדם בשם חיים מקובי, שהוא... היועץ, ההיסטוריון, היועץ, הוא עשה עבודה מאוד יפה. בכל אופן, הרמב"ן, בסוף, הרבי משה בן נחמן, בסוף הסיור, הוויכוח, הוא מחליט לעלות לארץ ישראל, כי הוא סבר שתמיד יש לעלות לארץ, הוא ממשיך את הקו של רבי יהודה הלוי, אבל בתקופה נוצרית של ספרד, והוא אכן עולה ארצה, ו... מה? זה בעקבות הוויכוח. כנראה ש... אני לא בטוח שגירשו אותו, אבל הקרקע רעדה. הקרקע רעדה מתחת לרגליו, ובאמת תלמידים רבים מבקשים להצטרף אליו, הוא אומר להם שלא, וגם היו הרבה מאוד סכנות בדרכים. אותו רבי משה בן נחמן מגיע לפה בזין אלול, בתת אלול, סליחה, שנת ה-כף זין, 1267. אני תמיד אוהב להגיד, הוא מגיע לפה 700 שנה לפני מלחמת ששת הימים. אני חושב שזה יהיה לך יותר קל לזכור. ואין לי ספק שרבי משה בן נחמן, יש לו תפיסה ציונית מן המעלה הראשונה, הוא אומר, שהתוכחה שבדרך כלל מדברת על קללות, היא במידה רבה מדברת על ברכה. וכשהתוכחה אומרת ושממו עליה אויביה, כלומר, כשארץ ישראל היא שממה בגלל האויבים שהופכים אותה לשממה, זה לא קללה, זו ברכה. כי הארץ היחידה שמקבלת את בניה ורק את בניה זה ארץ ישראל, ורק כשארץ ישראל כשהיא מקבלת את בניה אז הארץ מפסיקה להיות שממה.
ולכן הוא אומר שדווקא התוכחה זוהי הברכה של עם ישראל, ורבי משה בן נחמן סובר, והוא משיג על הרמב״ם, שמצווה לרשת את הארץ, מצווה, אפרופו הלכה, כן? מצווה ירושת הארץ זה הלכה, כך שפוסק הלכה, הוא חייב להתייחס לממד הזה, לא רק לטומאה וטהרה. כן, אפרופו הר הבית, הדיון שקצת דיברנו עליו. והנה, רבי משה בן נחמן פוסק, משיג בהשגה דלת על מצוות, המצוות, המניין המצוות של הרמב״ם. הרמב״ם, במם, רבי משה בן מימון, כתב שאין מצווה של יישוב הארץ או של עלייה לארץ, לכאורה. ולעומת זאת, הרמב״ן, רבי משה בן נחמן, אומר שכן. ואז בעצם, לכאורה, יש ויכוח מהותי, ואין כאן ויכוח מהותי, כי הרמב״ם בוודאי שאומר שיש מצווה, אבל היות וזוהי מצווה כללית, אז הוא לא מונה אותה במניין המצוות. לעומת זאת, הרמב״ן סובר שכן צריך, שכן צריך לציין, שזו מצווה פרטית. אז אני אשאל אתכם שאלה. מי צדק? אז מניתו... יש חובת הפרט, יש עניין של הציבור. כן, אבל... למה הרב לא כתב את זה בדיני מלכים? לא, בהלכות מלכים ומלחמותיהם, הוא מדבר שמלך צריך לדאוג לקיבוץ נדחי ישראל וקיבוץ גלויות, אבל הוא לא כותב שיש מצווה במניין המצוות, בתרי"ג המצוות, כל המצוות הכלליות לא נמנות, כמו מצוות תפילין, מצוות וכולי, מצוות ציצית, מצוות בא הרמב"ן וכן מונה אותה, ופעם מניתו באחד השיעורים שלו, הוא אמר, אז מי צדק? זאת אומרת, כנראה שהרמב״ם צדק, כי כשעלה כלל ישראל לארץ, הוא לא עלה מפאת מצוות. היה לו הבנה שעכשיו צריך לעלות. מי צודק? בן מימון צודק? כן, כי למעשה הציונות החילונית, כשהיא עולה לארץ, אז היא בעצם נענית לצו כלל ישראלי, ולא למשהו פרטי. ולכן... באופן מהותי, וזה מין העמקה כזאת של הבנת ה... וכמובן שהרמב"ן בהחלט צודק בכך שצריך לרשת את הארץ וצריך באופן פרטי ובאופן כללי. בכל אופן... תחזור למשפט שהציונות היום היא עלתה כי... כן, כי היא עלתה מתוקף הבנה שעכשיו זה העת לעלות. עכשיו, זה בגלל... שלפי הלימוד של תורת ישראל, זה לא בגלל הרצל, זה בגלל שהשם החליט כן. זה אותה טעות שהייתה, אתה יודע, העולם החרדי לא טעה רק בדור שלנו, הוא גם טעה בימי משה רבנו, כי החרדים של אותם ימים, ואני לא רוצה לפגוע באיש כאן, אבל מניטו אומר שהערב רב של אותם ימים הייתה להם יותר משיכה למשה רבנו בהיבט הדתי, כנותן התורה, ופחות בהיבט הגאולי, שהוא היה מושיעם של ישראל. משה רבנו הוא דמות כפולה, דמות שהיא גם עוסקת בגאולת ישראל, אבל היא גם עוסקת בנתינת התורה. והעולם החרדי, שזה היה לפי הבנתו של מניטו, הערב רב של אותם ימים, שהוא היה, הוא לא, הערב רב, הם לא היו שייכים לשבטי ישראל, הם היו יותר נמשכים לממד התורני של משה רבנו, וזה מה שבעצם היום החרדים טועים לחשוב שזה הרצל שהביא לעלייה לארץ, ולא כן. הרצל הוא היה... שליחו של ההשגחה העליונה.
ככה, כך יש לראות את הדברים, כמו שמשה רבנו היה שליחו של ההשגחה העליונה. על כל אלה, על כל מה שאני אומר, אני כותב בצורה שיטתית ומסודרת בספרי, עבריות ומעבר לה. אני חושב שהספר הזה, אני חושב שהספר הזה מסכם את כל הדיונים המורכבים של הדור שלנו, אבל לא רק של הדור שלנו, של הדורות. ורמב"ן, אם כן, בהחלט דמות מפתח בהבנת ההתפתחות היישובית של ירושלים ושל ארץ ישראל. הוא באמת, ויש פה איגרת מאוד יפה, ואני אסיים איתה ונלך מיד. טוב, אני אגיד לך אחרי זה. מה קרה? לא, אני רוצה להגיד הגישה הזאת, מה שאמרת לגבי הרמב"ן, כן. יכול להיות שאם היו הולכים בצו ההלכה קודם לפי הרמב"ן, לא היו קוראים דברים כמו השואה וכל מיני דברים כאלה. אבל... זה נכון, אבל אתה צודק באופן חלקי, כי למעשה אין קשר, אין קשר בין תקומת ישראל לבין השואה של העם היהודי. למה? אלו שני תהליכים... מניטו אומר על זה שזה... לא, לא. זה שני תהליכים נפרדים. זה תהליך היסטורי בכמה מיליונים שנים, אבל זה חבל שזה המחיר. אז טוב, זה באמת נושא מאוד מאוד עמוק וחשוב, אני לא רוצה ככה להיכנס אליו. אני רק מניטו מבהיר היטב שהשואה והתקומה אין בהם קשר של סיבה ומסובב. אלו שני תהליכים נפרדים, ובזה אני מסתפק, כי באמת זה עדין וזה רגיש. שעד עם הרמב"ן צודק, אז לכן אני אתייחס. לא, אבל השואה היא הייתה הרבה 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 אחרי הניסיונות הראשונים של תקומת ישראל, לפחות לפי השיטה. בסדר, אבל אם היו הולכים, אפילו, אני אומר, לסילוף של שניהם, לסילוף של שניהם. גם זה שהבזורה הספרדית הולכת על המעשה ולא רק על ההגות. ההגות היא גיבוי למעשה. הוא כותב כך: ומה אגיד לכם בעניין הארץ, כי רבה העזובה וגדול השיממון, וכללו של דבר, כל המקודש מחברו חרב יותר מחברו. ירושלים חרבה מן הכל, וארץ יהודה יותר מן הגליל, ועם חורבנה היא טובה מאוד, ויושביה קרוב ל-2,000, ונוצרים בתוכם כ-300, פליטים מחרב הסולטן, ואין ישראל בתוכם, כי מעין באו הטטרים, הטטרים הגיעו לפה ב-1244, עם ג'ינג'נס חן וכו', ברחו משם ומהם נהרגו בחרבם, והנה זרזנו אותם, ומצאנו בית חרב בנוי בעמודי שיש, וכיפה יפה. הנה, התיאור הזה סותר קצת את המבנה של בית כנסת הרמב"ן של ימינו. ולקחנו אותו לבית כנסת, כי העיר הפקר, וכל הרוצה לזכות בחורבות זוכה. והתנדבנו לתיקון הבית, וכבר התחיל בשיפועו, ושלחו לעיר שכם להביא משם ספרי תורה, אשר היו מירושלים, והפריחו שם בבוא הטטרים. והנה יציבו בית הכנסת, ושם התפללו. כי רבים באים לירושלים מדמשק, צובה, חלב וארץ מצרים. וכל גלילות הארץ לראות בית המקדש ולבכות עליו. ומי שזיכנו לראות ירושלים בחורבנה, הוא יזכנו לראות אותה בבניינה ותיקונה. ושוב עליה אליה כבוד השכינה. ואתה, בני ואחיך ובית אביך, כולכם, תזכו בטוב ירושלים ובנחמת ציון, אביכם הדואג ושוכח, רואה ושמח. אני חושב ש... למה אני חושב? יש לנו מודי שיש מאוד יפקים. כן, אבל אין כיפה. כיפה זה משהו שיכול להיערך, זה קש. כן, יכול להיות, יכול להיות. אז יש חוקרים שסוברים שזה יותר מתאים לנאה, לכנסיית הנאה שליד קרוב לשער ציון, וכנראה ששם היה מבנה שנטוש ויותר מתאים. למה החוקרים סוברים כך? כי בהתחלה, בתקופה הממלוכית, היהודים היו גרים בקרוב, בסמוך לשער ציון ולא בפנים. דרך רחוב היהודים זה משהו מאוחר יותר,
ולכן מייחסים את בית הכנסת יותר לרבי עובדיה מברטינורו, שהוא היה בסוף התקופה הממלוכית, אבל דרוש וקבל שכר, נאמר על זה. גבירותיי ורבותיי, אנחנו הולכים לבית הכנסת, לארבעת בתי כנסיות הספרדיים, ופחות או יותר נסיים את הסיור שם. בבקשה. ארץ ישראל, וזה בבחינת עלייה, קיבוץ גלויות זוטה. כן, היה, כמובן. 10,000 יהודי ספרד באו לכאן? לא כולם היו ספרדים, אבל היו גם... חלק הגיעו מאשכנז? כן, כן, אבל רובם, היסוד הספרדי הוא הדומיננטי עכשיו. כן, אבל למה לא הייתה תנועה שעברה לכאן? למה הם העדיפו להתנצר או להתאנס ולא עלו? לא, קודם כל, 200,000 יהודים גורשו והגיעו לאימפריה, רוב רובם הגיעו לאימפריה העותמנית. למה לא המשיכו לארץ? חלקם, כמו רבי יוסף קארו, שעולה באופן מאוד מאוד נמרץ ונרגש בעקבות רבי שלמה מולכו. על זה אני בדיוק עכשיו הולך להסביר ולהתייחס. אני רואה שיש גשם, אז אני מציע שנחפש... איפה יש סחות? אה, יש. יופי, מעולה. באמת חשובה לי. ואני מקווה שהתזה הזאת תמצא אוזניים קשובות ומסכימות. כמובן, אני פתוח לכל דיון ולכל בירור, כל ויכוח. אז באמת, החבר, יש פה, איך קוראים לך? אורי שאל שאלה מאוד חשובה. באמת, אנחנו רואים עם גירוש ספרד, שיש כמה וכמה תנועות. יש תנועה מזרחה, והרב פרופסור יוסף הקר, מומחה גדול לאימפריה העותמנית, טוען שזה לא במקרה. יש תנועה מזרחה, שזה לא רק לארץ ישראל. יש פה איזה מין קריאת כיוון מזרחה, זה קריאת כיוון גאולית. ובאמת, אם אתם... יש פה מהלך מאוד מסועף, ואני אנסה קצת להתקדם ככה באופן הדרגתי. קודם כל, מתי גורשו היהודים בספרד? הם גורשו בזין באב 1492. מה זה זין באב? זה יומיים לפני תשעה באב. עכשיו, תשעה באב זהו יום חג, זהו יום מועד. אני יודע שאתם, אנחנו אמונים על כך שתשעה באב זה יום עצוב. אבל זה קרה עליי מועד, באותו יום אין תחנון. כי באותו יום נולד המשיח. וזה בדיוק מה שאומר הרמב"ן לפבלו קריסטיאני בוויכוח בברצלונה. הוא אומר שבתשעה באב נולד המשיח, זאת אומרת, נולדה התקווה. זאת אומרת שביום החורבן ישנה בעצם תפיסה גאולית, שאומנם אנחנו חווים, עכשיו לא במקרה, יש פה איזושהי השגחה עליונה שלא במקרה התאריכים הקשים של תולדות ישראל מתרחשים בתשעה באב, כי זה קריצת עין של ההשגחה העליונה שעכשיו נולד המשיח, גם נולדה התקווה. ואני פה, אני משגיח פה על ההיסטוריה. ואתם לא תאמינו, אתם לא תאמינו, אז זה לא עובד. 1, 2, 3. אתם לא תאמינו, אבל החתימה על צו הגירוש הייתה בהי באייר. הי באייר. נכון. ו-31 למרץ, זה נכון, זה צריך להיות אדר, אבל
נכון, נכון. אני, לא, אני, תראו, היו כמה וכמה, היו כמה, הרי החתימה האחרונה אמרה שתוך 3 חודשים אתם צריכים לעזוב את השטח. זאת אומרת, אז תתחילי, מנחם אב. אב, תמוז, סיוון, אייר, נכון? אז מהי באייר עד הי בסיוון זה חודש, מהי בסיוון עד הי בתמוז זה חודש, ומהי בתמוז, את איתי? עד הי באב, או זין באב, זה חודש. זאת אומרת שהחתימה האחרונה שפסקה, את צודקת, היו כמה וכמה מעמדים של חתימה. ובכלל הצו, פרופסור משה אורפלי, דן בצווים השונים ובדיונים השונים לקראת הגירוש עצמו, והמון המון ויכוחים, המון המון דיונים היו מסביב לכך. החתימה האחרונה שאומרת תוך 3 חודשים עליכם לעזוב, היא בהי ואייר. ולכן, עכשיו יותר מזה, מתי זה 1492? זה בהי אלפים רש נון בית. לפי החשיבה הקבלית, אתם יודעים שהחשיבה, התפיסה הקבלית אומרת שאנחנו נמצאים עכשיו לקראת היום השביעי, נכון? אנחנו בהי אלפים, אנחנו עכשיו ב-5000 תשפ"א, זאת אומרת 781, זאת אומרת, אנחנו לקראת סוף האלף השישי. וסוף האלף השישי זה בעצם, זה חובר ליום השביעי, שזה יום הגאולה, שממנו גם מגיעים ליום השמיני. לא ניכנס יותר מדי לפרטים הללו, זה קצת מורכב, אני לא רוצה לבלבל את עצמנו, אבל אין ספק שמבחינת התאריכים האלה, אם כל 1000 שנים, זה יום, כן, ההיסטוריה היא מורכבת מ-2000 שנות תוהו, 2000 שנות תורה, 2000 שנות משיח. זה המקורות שלנו מדברים במושגים כאלה, כשמדברים על ההיסטוריה. מה זה 2000 שנות משיח? זה מאז חורבן הבית השני, זה 2000 שנות משיח. זאת אומרת, זה תקופה של גאולת ישראל. עכשיו, היום האחרון, מתי הוא מתחיל? בהאלפים, א', נכון? 5,000 ושנה. מתי זה, עכשיו, מה זה יום יממה? זה 24 שעות, נכון? אז מתי זה חצות הלילה? בהי אלפים, 500, נכון? זאת אומרת, מה זה חצות הלילה? מתי מתחיל היום? מתי השחר מתחיל? בחצות הלילה. לכן יש דבר שנקרא תיקון חצות. אגב, הרב גורן, כשאני זכיתי לראיין אותו, אז הוא הגיע לקבר רחל בחצות הלילה. ואז הוא אמר, הוא שם את הידיים, הוא אמר, ושבו בנים לגבולם, והוא אמר לי מיד, הנה זה תיקון חצות. מה זה תיקון חצות? למה היו קמים בחצות הלילה? מתפללים לשחר העולה. מה זה שחר העולה? זה הגאולה. זאת אומרת, רש נון בית, זה, מה זה 200 נון בית? 252, ה' אלפים, 252, זה הליל, זה חצות הלילה של 500 שנה, נכון? אתם איתי או שקצת הלכתם לאיבוד עם המספרים? חצי ממש. בדיוק. יש שיעור זום של הבן שלי במתמטיקה. תראה, אני זכיתי להיות בוגר מתמטית פיזיקלית, מגמת מתמטית פיזיקלית. חשבתי ללכת למדעי הגרעין, אבל בסוף הבנתי שצריך ללכת לגרעין האמיתי. מה אתה אומר? סוף הגעת להיסטוריה. שזה הגרעין האמיתי, שצריך לפעמים להבקיע. בכל אופן, אני עשיתי בגיל 14, הייתי בתחרות דגמים לנוער שוחר מדע, וקיבלתי את הפרס הרביעי. עשיתי מאיץ חלקיקים, ובעקבותיו שברתי את היד, אל תשאלו. אבל בכל אופן, אז אנחנו בסף רשנון בית. הייתי במכון ויצמן,
וסיפרתי את, על, על אותו מאיץ חלקיקים, אז אני מאוד שואף לגרעין של הדברים. אז באמת, בראי אלפים רש נון בית, אנחנו בעצם כאין חצות הלילה. ובתיקון חצות מאיר השחר בדרך. והי אלפים רש נון בית, מצד אחד, היי באייר, מצד שני, זה בעצם מסביר מה שהארי הקדוש אומר, שאנחנו פותחים עידן של גאולת ישראל, מעשי וארצי. כמובן שהשאיפה היא רוחנית והיא גבוהה יותר. ולכן, אנחנו פה רואים ש... כל האירוע הזה שנקרא גירוש ספרד הוא נתפס כחבלי גאולה. הוא, כמו שיש חבלי לידה, שזה כואב מאוד לקראת לידה, כן? פעם שאלו את הרב קוק, למה אתה אומר שארץ ישראל זה גאולה וגולה זה גלות וזה דבר נורא? אז הוא אמר, אז הוא שאל השואל, גם שם מתים יהודים, ופה גם מתים יהודים בכל מיני מלחמות וכל מיני. אומר לו, הרב קוק, אתה, כמו שאתה, כשאתה נכנס לבית חולים, אז אתה שומע זעקות וכאבים, אבל אתה לא יודע להבחין בין חדר טיפול נמרץ לבין חדר יולדות. וזה ההבדל. הכאב... בטיפול נמרץ וחדר יולדות, אם תרצו חדר קורונה, זה קצת שונה. לכן, כדי לממש את הגאולה, צריכים להתמודד עם התמודדויות. וזה כרוך במאמצים, וזה כרוך בכאבים, וזה כרוך, ובאמת, הארי הקדוש, הארי, האלוקי, רבי יצחק, לורי האשכנזי, ותלמידו, הרב חיים ויטל, ותלמידיו האחרים, שבעה גורי הארי, הם מפיצים את תורתו, שהיא בעצם תורה שמבקשת לומר, אל תסתכלו על חיצוניות המאורעות, תסתכלו על פנימיות המאורעות ההיסטוריים. כי בפנימיותם של המאורעות, אתה מוצא את הדבר המהותי. והדבר המהותי זה גאולת ישראל. אז באמת, דון יצחק אברבנאל, בטרילוגיה שלו, הנה, זה הדמות השנייה, כן? הארי, דון יצחק אברבנאל, רבי שלמה אלקבץ, שלושת האנשים הללו, הם בעצם מניחים את התשתית הגאולית. יש לו טרילוגיה, כן? מגדול ישועות, ישועות משיחו, מעייני הישועה. דון יצחק אברבנאל מדבר על גאולת ישראל, ובאמת, כשהוא עוזב, שימו לב, הוא עוזב, הוא לא מתנצר כמו הרב אברהם סניור. יש לומר שהרב אברהם סניור התנצר כנראה מסיבות של שאני לא בדיוק יודע איך, אבל זה כנראה היה איזשהו משהו שצריך לדון אותו לכף זכות. אני לא בדיוק זוכר את הנקודה. כן, הוא היה הרב... רב החצר, אבל הייתה לו, הוא כנראה הגן על מישהו, הוא הציל משהו, אני לא זוכר בדיוק את הפרט הזה, אבל הנטייה היא ללכת לכיוון מזרח. ובאמת, כמאה אלף יהודים הולכים לאימפריה העותמנית, כ-90 אלף, יש כל מיני דיונים דמוגרפיים, אני לא אכנס עכשיו לוויכוחים הללו, יש... כ-10,000 יהודים מגיעים לארץ ישראל, ורובם ככולם הם ספרדים ופורטוגזים. וכולם באים, רובם באים מתוקף הגיבוי הזה הגאולי, מהרוח הזאת הנושבת במאה ה-16, שהנה אנחנו עברנו את חבלי הגאולה, והנה אנחנו באים לגאולה עצמה. ובאמת הרבה אנוסים שהצליחו להתפלח, אם תרצו, להשתלב, כי הסיפור של האנוסים זה סיפור דרמטי, כן? ובאמת
חבל שירדן הורן לא פה איתנו, כי הוא, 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 הוא ביקש, הוא ידבר על, על קולומבוס. ובאמת, יש הרבה, הרבה מאוד חוקרים, טובים ומשמעותיים, שטוענים שקולומבוס הוא היה מזרע אנוסים, עם כוונה ללכת הוא מערבה, דווקא לזהות נסתרת, במגמה, כי כל ה... לא היה כומר על האוניות של, של קולומבוס, ולא, והיה דווקא אדם בשם תורז, שדיבר עברית, כי חשבו שיפגשו בעשרת השבטים, וכשהוא פוגש את האינדיאנים הראשונים, הוא מדבר איתם, איתם עברית, שמה הם מעשרת השבטים, ומסתבר שלא, ואולי כן בעצם, אבל לא חשוב. והוא, קולומבוס, כדאי מאוד לקרוא את הספר מפרס התקווה של שמעון ויזנטל, צייד הנאצים. כי אותו שמעון ויזנטל זה ספר מדהים, מפרס התקווה. פשוט ספר יפהפה. ושמעון ויזנטל התעניין מאוד בדמותו של קולומבוס, כי הוא ראה, הוא עשה מקבילה בין, בין גרמניה הנאצית לבין ספרד האינקוויזיטורית. ובמה שהוא עושה, המקבלות מרתקות, אותו קולומבוס לוקח אונייה כדי למצוא, לפי שיטתו של ויזנטל, ממלכות יהודיות במערב, באזורים המרוחקים. הוא כמובן הוא התכוון להגיע להודו, והוא עד יומו האחרון הוא חשב שהוא הגיע להודו, כן, לכן האינדיאנים וכו'. בכל אופן, כל הסיפור הזה של קולומבוס הוא נתיב אחר, זה נתיב יותר נסתר, אבל הנתיב המזרחי זה נתיב של גאולת ישראל, שכל כולו טבול בגאולת ישראל. על פי התפיסה הנורמטיבית, שזה זה לא משהו מיסטי, זה פשוט קיבוץ גלויות, זה כיבוש הארץ, זה התיישבות בארץ ישראל, זה החלת השפה העברית כשפה דומיננטית, זה כל מה שקשור לעלייה לארץ. ובאמת במאה ה-16 אנחנו מונים כאן בארץ ישראל כ-10,000 יהודים, שזה בעצם קיבוץ גלויות זוטה. אחר כך יש לנו את דוד הראובני ורבי שלמה מולכו, שמבקשים לכבוש את הארץ ב-1525. היה דבר מאוד מעניין, דוד הראובני כנראה היה משבט ראובן, הוא היה מעשרת השבטים, דמות כנראה אתיופית, אדם שחור, שהוא היה נמוך קומה אבל מאוד יפה, דמות של נסיך, מאוד מרשים. ואת מי הוא מרשים? את דייגו פירס. מי זה דייגו פירס? זה אנוס. אנוס שכבר כמה וכמה שנים הוא בפורטוגל, הוא היה ממזכירי המלך פורטוגל, והוא התחיל להרהר בחזרתו ליהדותו. ופתאום הוא רואה דוד הראובני, והוא אומר, אדוני המלך פורטוגל, אני מבקש לכבוש את ארץ ישראל, אני מבקש את צבאותיכם, כי כדי לכבוש את הארץ שתחת שליטה עותמנית מוסלמית. כידוע, הייתה מאוד יריבות גדולה מאוד בין נוצרים ומוסלמים. אותו דייגו פירס כל כך מתפעל מדוד הראובני, שהוא עושה מעשה, הוא מבקש ממנו לחזור ליהדותו, ואומר לו, דוד הראובני, אני מבקש ממך, תיזהר, כי זה מסוכן. באחד השלבים, אותו דייגו פירס מל את עצמו, ואומרים שהוא מאוד מאוד סבל מחום גבוה בגלל אותה ברית מילה, וכי דוד הראובני סירב למול אותו, ובסופו של דבר הוא מחליף את שמו לשלמה, לרבי שלמה מולכו. והספר של מוטי בן מלך, ספר מאוד חשוב על שלמה מולכו, שממש יצא לפני שנה, שנתיים, מתעד את כל הסיפור של רבי שלמה מולכו, ואין ספק שמאותו רגע שדוד הראובני מדליק אותו, הוא מתחיל
להיכנס למהלך מאוד מאוד ארצי, והוא כמובן שהוא גם מגיע למהלכים מאוד רוחניים, הוא תופס את עצמו כמשיח בן יוסף, והוא אפילו מציע לקרל הקיסר, קרל החמישי, שרל קינט קוראים לו, שהוא היה קיסר, קיסרות רומי הקדושה, הוא אומר לו, הוא מבקש לפגוש אותו, וברגנסבורג, ורבי יוסף מרגנסבורג פשוט עוזב את רגנסבורג באותו מעמד. למה? כי הוא מפחד ממה שיקרה במפגש הזה, כי אותו קרל החמישי הוא אנטישמי, כן, מושג קצת מודרני יותר, אנכרוניסטי, כי בימי הביניים יש יותר שנאת ישראל ולא אנטישמיות. בכל אופן, הוא פוגש את קרל החמישי, הוא אומר, אנחנו מבקשים שתעזור לנו לכבוש את ארץ ישראל, ואז קרל החמישי נותן הוראה להעלות על המוקד את רבי שלמה מולכו, כי הוא העז לחזור ליהדותו, שזה בניגוד לסקרמנט הנוצרי, שמי שהתנצר אסור לו לחזור ליהדותו. והוא עלה על המוקד ב-1532 בצפון איטליה, מנטובה, ואותו רבי שלמה מולכו הפך להיות לסמל ודוגמה לחיקוי של רבי יוסף קארו, שבינתיים הוא הספיק לעזוב את ספרד, את פורטוגל, הוא הגיע לטורקיה, לאימפריה העות'מאנית, ובהשראתו של רבי שלמה מולכו ושל רבי שלמה אלקבץ ושל המישרים, המגיד היה לרבי יוסף קארו, מגיד, שזה סוג של מלאך שדיבר בתוכו ושהסביר לו סוג של רוח הקודש. אותו רבי יוסף קארו לא היה רק פוסק הלכה, הוא היה גם מקובל גדול. הוא היה מאותם 200 רבנים שנסמכו, ואני מיד מגיע לסמיכה אשר בצפת. ואותו רבי יוסף קארו, בעקבות רציחתו של עלייתו למוקד של רבי שלמה מולכו, הוא אומר, הלוואי ואני גם אזכה למות על קידוש השם כמו שרבי שלמה מולכו, והוא מאוד מבקש לעלות לארץ ישראל באותו חג השבועות. חג השבועות וב סיוון, הוא שומע מהמגיד שלו, וגם כן רבי שלמה אלקבץ אחר כך משחזר את המעמד, שצריך לעלות לארץ, ולא כל העיתים שוות, זה טקסט מדהים שאין לי זמן לקרוא אותו, והם עולים ארצה, ורבי יוסף קארו כותב את השולחן ערוך ואת הבית יוסף, שהוא איננו מסמך הלכתי פשוט של סיכום, אלא זה מסמך שמבקש ליצור קודיפיקציה לאומית, ובעצם כל המהלך שלו הוא בבחינת מהלך לאומי. באמת, רבי יוסף קארו נצמד לרבי יעקב בירב, רבי יעקב בירב שמבקש לחדש את הסנהדרין. מה זה הסנהדרין? זה בעצם בית משפט, זה בעצם קודיפיקציה חוקתית בארץ ישראל. למה הוא עושה זאת? גם כדי לחדש את עונש המלכות, שבאמצעותו אפשר לחפר על החטאים של אותם אנוסים. האנוסים עברו על הרבה מאוד מצוות שישם עליהם קראת, כן, לאכול ביום כיפור, לאכול חמץ בפסח וכו'. ולכן, כדי לחפר על מצוות, על עונש קראת, יש מה שנקרא, מלכות. ומי מי מבצע עונש מלכות? זה רק סנהדרין. זאת אומרת שרבי יעקב ברב, הוא מבקש לבוא לפה, לירושלים, לרב לוי בן חביב, שהוא היה רבה של ירושלים, והוא מבקש ממנו לשכנע אותו לחדש את הסנהדרין, את הסמיכה. ואז מתפתח ויכוח מאוד מאוד קשה בין השניים, והרעיון הזה נופל. אבל היו כמה וכמה, כ-32 אנשים
שנסמכו ביניהם רבי יוסף קארו. כלומר, הרעיון הזה של, חקיקה לאומית, הרעיון הזה של בניית תשתית לאומית, זה היה בבסיס הטקסטים האלה של רבי יעקב ברא ורבי יוסף קארו. דונה גרציה ודון יוסף נשיא, אנשים שמקיימים וממשים את ההתיישבות. דונה גרציה מסייעת בידי האנוסים, בנתיבי בריחה, כמו שהייתה, היו נתיבי העפלה, היו נתיבי בריחה של אנוסים. דונה גרציה עצמה ודון יוסף נשיא עצמו היו אנוסים, והם מגיעים לאנטוורפן, אחר כך הם מגיעים לוונציה, ולבסוף מגלים, מלשינים עליה שהיא אנוסה, אז היא חוזרת ליהדות גלויה, וסולימן המפואר פודה אותה, ונודע, העושר הגדול שלה, ואז היא, סליחה, היא נוסעה, היא מגיעה לקושטה, לקונסטנטינופול, ואז היא מקבלת שטר חכירה על טבריה, ודון יוסף נשיא והיא בונים מחדש את, טבריה, וגם מקדמים את התיירות, ומקדמים את העלייה, ומארגנים אוניות מקורי, קורי שבאיטליה. בקיצור, יש לנו לפנינו רבי ישראל נג'רה, כל מה שקשור לפיוט, הארץ ישראלי ולתפילה הארץ ישראלית, אם כן, כל אלה הם בבחינת הרעיון המשיחי הנורמטיבי. יש לנו פה את כל מכלול המוטיבציות של הציונות. ולכן אני סובר שבמאה ה-16 התבססה בארץ ישראל ובירושלים ובצפת בפרט אותו רעיון משיחי נורמטיבי שבא להלום את התפיסה האומרת שאנחנו בעידן של גאולת ישראל. אלא שקרה אירוע מאוד מאוד קשה במאה ה-17, וזה בעצם השבתאות. השבתאות היא בעצם מייצרת דפוס אחר ואלטרנטיבי לרעיון המשיחי הנורמטיבי, וזה הרעיון המשיחי הכאוטי, המגלומני, המטורף, שבעצם יוצר איזה מין טירוף מערכות. בהתחלה, רק שנייה, אולי אקח קצת מים. בהתחלה יש התייחסות חיובית כלפי, תודה. בהתחלה יש התייחסות חיובית כלפי שבתאי צבי. כולם משוכנעים, 100%, כל העולם היהודי, רבני ישראל רואים בו הדמות המשיחית האולטימטיבית והראיה, הכל הולך לו. למרות שהוא מתנהג בטירוף, הוא אדם לגמרי לא נורמטיבי, הוא אדם עם הרבה שיגונות, והוא מתחתן עם פרוצה, והוא מתחתן עם התורה, ואדם ממש מאוד מאוד לא סביר. ובא הרב יעקב סספורטס, והוא אומר שהאדם הזה הוא לא המשיח. הוא מתחיל להריץ מכתבים, שאחר כך מתאגדים בספר ציצת נובל צבי, והדבר הזה הוא גורם לכך שהוא מבודד, שמאוד מאוד כועסים עליו, איך אתה מעז להטיל ספק במשיחיותו, עד שיום אחד נחמיה כהן, שהיה מאוד מאוד תמיד מאוד מסור של שבתאי צבי, אומר מה פתאום, הוא בכלל לא זה, הוא מתפכח, ובא הסולטן הטורקי ואומר לו, או שאתה מתאסלם, או שאתה מת. איך זה קשור נחמיה כהן? נחמיה כהן זה אחד התלמידים, החסידים. זה לא קשור לסולטן.
הוא מלשין, הוא אומר לסולטן, כי הרי הוא, אני לא יכול להיכנס עכשיו לכל הפרטים, כי הוא נעצר, והוא היה ב... אייל דוד, שמעתי זום עם אייל דוידזון לפני יומיים. איך? אייל דוידזון. העביר זום על רבי יהודה חסיד. כן. עכשיו, יהודה חסיד גם נפטר כמה ימים אחרי שהוא הגיע פה לירושלים, מהפשישות של הנסיעה. כן, כן. אבל האשכנזים הדלים שהיו פה, פחדו מאותו, מאותו שיירה של רבי יהודה חסיד. כן. כי הם השאירו אותם שבתוכם יש עדיין שיש שרידי שבתאות. כן, רבי גדליה מסיתיאמץ. כן, רק הוא הסביר שהסולטן לקח אותו בשבי, כי הוא הרגיש שבתא צבי תופס... כן, כל מי שטוען למשיחיות, הוא תמיד, תמיד מאיים על השלטון הקיים. ככה היה... ורבי נחמיה כהן טיפח... לא יודע אם הוא רבי, אבל הוא היה מאוד מאוד חסיד של שבתאי צבי, ובשלב... ואז הוא הולך לסולטן. אז הוא לא, הוא הגיע למגדל עוז, זה היה שם בטורקיה, היה ארמון גדול, שזה המקום השבי שלו, מקום המאסר שלו, הפך להיות למקום מאוד מאוד חשוב, כי כולם היו באים, למרות המאסר שלו, כולם היו באים לכבד אותו וכו', עד שהוא התאסלם. כשהוא התאסלם, קרה משהו דרמטי ביותר, זה קו פרשת המים, ועכשיו אתם תראו, ואני בזה אולי אסיים, כי אני פה נמצא בו, פה ליד ארבעת בתי כנסיות הספרדיים, אם אתם שמים לב, הם נמצאים, במקום יותר נמוך, בגלל חוקי עומר היה אסור לבנות בתי כנסיות לגובה, אבל בעקבות העלייה הגדולה מספרד ומפורטוגל, התיישבו כאן ובנו את ארבעת בתי הכנסיות שהם נבנים במאה ה-16-17. יש לנו את רבן יוחנן בן זכאי, יש לנו את אליהו הנביא, את האיסטנבולי ואת המרכזי. האמצעי, ארבעה בתי כנסיות, שחלקם באליהו הנביא היו גם אשכנזים, שהיו מתפללים גם שם. בכל אופן זה היה מעוז ספרדי, וזה בעקבות העובדה שהבית הכנסת הרמב"ן, בעקבות איזשהו ויכוח שהיה בתוך בית הכנסת, שאחד הבנים שם התאסלם, המוסלמים השתלטו על בית הכנסת הרמב״ם ובנו אפילו מסגד, לידי יש צריח קרוב מאוד לבית כנסת הרמב״ם. כתוצאה מכך, הקהילה היהודית התפצלה, האשכנזים הלכו צפונה והספרדים הגיעו לפה, ואכן בנו את ארבעת בית הכנסיות האלה. למה אני אומר את כל זה? כי אותה תשתית, רגע, נקטע לי החוט. תדבר על קו פרשת המים. כן, יפה. תודה. קו פרשת המים, מה שקורה במאה ה-17, הפזורה הספרדית אומרת, טעינו בקשר לשבתאי צבי, אבל הרעיון המשיחי הוא כל כך יסודי בזהות היהודית, שעלינו לשקם אותו. טעינו בקשר לרעיון המשיחי הקאוטי הזה, אנחנו עכשיו משקמים אותו כמו שהיה במאה ה-16. זאת אומרת, אנחנו חוזרים לרעיון התנכי, המקראי של גאולת ישראל, שהוא רעיון ארצי, שהוא מדבר על ישות פוליטית, על קוממיות ישראל במובן הארצי, במובן ריאלי של שיבת ציון. ולעומת זאת, בפזורה האשכנזית, אני מתכוון לרב סעדיה שורקי, אני מתכוון לרב יעקב סספורטס, אני מתכוון לרב יעקב קולי בעל המאה המלועז, כל המאה ה-17-18 הם עוסקים בזה, משקמים את הרעיון המשיחי, מסבירים שוב ושוב, וזה מה שעשה מניטו. תסתכלו, בעצם כל השיטה שלו זה לעד... רק סליחה. היא להחזיר את הרעיון המשיחי
לנורמות הריאליות שלו, ולהוציא אותו מן האטמוספירה הנוצרית והשבתאית. זה בעצם, אם תרצו, סיכום עבודתו של מניטו. כל הזמן הוא מחזיר את האדם לאיזושהי נורמליות. ובהשראתו, אני כהיסטוריון, אני יותר ויותר מברר לעצמי את התהליכים ההיסטוריים, לאשורם. בפזורה האשכנזית, בפזורה האשכנזית קורה משהו מאוד מאוד דרמטי. בפזורה האשכנזית אמרו, איזה פשלה עשינו, שהאמנו לשבתאי צבי, שהוא אינו אלא נוכל, אינו אלא אדם שהוליך אותנו שולל. ואז אומרים, הוא התחזה, הוא עשה רושם מוטעה וכו'. ואז מתקבלת החלטה אסטרטגית. אני אומר את זה בצורה מאוד ציורית, אבל זה דברים מורכבים שהתרחשו בשטח, כן? הם שרפו את הארכיונים. הם אמרו, לא נטעה שוב, לא יוליכו אותנו שוב. והמשבר השבתאי גורם לשני דברים. א', דחיקת הרעיון המשיחי לאחרית הימים, לימים עתידיים, וכל מי שעוסק בזה הוא ביד שבתאי, לכן הציונות היא שבתאי צבי, לכן החסידות שהתחילה לעסוק בגאולת ישראל, הגאון קורא לה קאט, זאת אומרת, השבתאות יוצרת פיצול, דגם של פיצול דרמטי ביהדות אשכנז, ותוסיפו לכך גם את הזהות היהודית בארצות אשכנז, שרואה את היהדות כדת, שלא כמו בארצות האסלאם, שרואה את היהדות כאומה. זה שני דפוסים מאוד מאוד כותביים. אז הדבר הזה יוצר פיצול נוראי, ובעצם נולדת באשכנז, ואני אומר את זה בצורה מאוד כמובן כוללנית, באשכנז נולדת לראשונה התפיסה האנטי-ציונית. כי בעצם כל מי שמנסה לפעול למען ארץ ישראל, הוא שבתאי. ובאמת, הנורמה היא, אם כן, אם אתה אדם דתי, מסורתי, אל לך לעסוק בגאולה על פי הטבע. חוץ משני אנשים שיצאו, הם היוצא מן הכלל, הבא ללמד על הכלל, הגאון מווילנה ותלמידיו, והרב קוק. הם שתי דוגמאות שהם היוצא מן הכלל, הבא ללמד על הכלל. כי באשכנז, אם אתה רוצה להיות ציוני, אתה צריך לצאת מהנורמה הדתית. לכן, הציונות היא כביכול חילונית בארצות אשכנז, ובפזורה הספרדית אין לך צורך לצאת מן הנורמה הדתית. לכן, יוסף מרקו ברוך, אני לא יודע אם שמעתם עליו, והרב יהודה ביבס, שניהם הם אבות הציונות בפזורה הספרדית, הרב יוסף מרקו ברוך. מרקו ברוך? כן, קוראים לו ההרצל של המזרח. לא הרב, לא הרב. יוסף מרקו ברוך, הוא רב עם הרבה אנשים, במיוחד עם הרצל, והוא איים על הרצל, הוא לא איים עליו, הוא בעצם אישיותו, הוא איים עליו, כי הוא היה אדם מאוד מאוד פעיל, הוא רצה לכבוש את הארץ, הוא הייתה לו ציונות צבאית, ציונות לוחמת, יוסף מרקו ברוך התאבד בגיל 29, מאהבה נכזבת, אישיות מרתקת, ממש ציורית מאוד, יש ספר מדהים של ויינשל שנכתב עליו. תל ברוך זה על שמו. תל ברוך זה על שמו, עדיף שלא היית אומר את זה. כן, כן, הוא באמת, הוא היה מאוד מאוד, הוא היה הרבה, הוא זה, יוסף מרקו ברוך, הוא יחיד את התשתית להרצל בביקורו בבולגריה. למה זה כל כך הצליח? למה היהדות בולגריה הייתה כל כך ציונית? בגלל, בזכות יוסף מרקו ברוך. ובאמת, אבל... סתם לעוד שם?
והשם השני זה הרב יהודה ביבס. אני שמח שאת הרנית לשני השמות האלה, כי לא רק את, כולכם, אבל היות ושאלת אותי, אז אני רואה את ההרנות שלה. שתי הדמויות הללו, גבירותיי ורבותיי, וזה זה השיא של התזה שלי, הם מתכתבים עם המאה ה-16 בטבעיות. אין נתק, כי המשבר השבתאי לא ניתק בין המאה ה-16 למאה ה-19. ולכן יש רצף, יש אורגניות, ויש טבעיות במהלכים. זאת אומרת, שכאשר, ולכן כל הפוסקים הספרדים, חוץ מהרב אלפנדרי, הוא היחיד, הוא היוצא מן הכלל, הבא ללמד על הכלל, כל הרבנים רואים בציונות ההתגלמות של המשיחיות הנורמטיבית. אין בזה שום בעיה, עם כיפה, בלי כיפה. אתם יודעים, עכשיו אני כותב מאמר על איזה רב אחד, הרב ארוש בן ארוש, יחיה בן ארוש. הוא היה רב במרוקו. והתלמידים שלו הגיעו לאיזו ישיבה חרדית בצרפת, שאחד מן הרבנים אחרי השואה הקים שם, והם התחילו לדבר על, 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 על הרצל ועל דוד בן גוריון בצורה מאוד מאוד שלילית. אז הוא כותב להם, אני מאוד שמח שאתם כותבים, שאתם לומדים גמרא וכו' וכו', אבל אני מודיע לכם, אתם צריכים ללכת? לא, אני רציתי להגיד להבין שאני מתכפר. קר לך? כן. אז אני, אוקיי. אז אני מסיים. אז אותו הרב ארוש, יחיה ארוש, או בן ארוש, הוא אומר, הוא רב במרוקו, הוא אומר, אם אתם תדברו עוד פעם על שליחי השם, הוא תמיד חכם, שהם הרצל ודוד בן גוריון, שהם עשו את ישועת ישראל, אני מחרים אתכם. זה פשוט אחד הטקסטים, הוא נמצא, תיכנסו לאינטרנט, זה הרב חיים אמסלם פרסם את הספר אודותיו. גבירותיי ורבותיי, אני חושב שבאמצעות סיורים כאלה אפשר קצת יותר להעמיק בתזות יותר מעמיקות, בזכות סיורים של עמיתים לטיולים שבאמת שואפים ללמוד ולהעמיק. אז אני מקווה שהדברים היו מספיק ברורים, ואני מודה לכם על ההקשבה. תודה רבה, יום מדהים. תודה רבה. תודה רבה.